שגר, יש מישהו בבית? שנייה, תראה מה הולך פה. רגע. יש מישהו איתנו בבית על הקו? עד שאתם תעלו ותבואו, אני פה אסדר בינתיים את ה... יש מישהו איתנו על הקו? יש מישהו בבית? תרם עלו ולא באו. התרגלו שאין שידורים, מה נעשה? טוב, בואו נראה אם יעלה מישהו ויבוא. טוב, פורים הגיע, פסח בא, ומי לא פה ומי לא בא? מה יכול להיות שהפיסטוק לא נתן לאף אחד לעלות? יש מצב כזה? האם מישהו עלה איתנו לכאן? טוב, הנה כבר התחילו להגיע למניין, אז בואו נראה שיש... בקיצור ולעניין, ערב זך, ערב מבורך, ערב משובח, מוצלח ומונח כאן בכף ידינו. אנחנו ערב לפני ערב פורים קטן. מהו אותו פורים קטן לעומת פורים גדול? אז רק שנדע איפה אנחנו נמצאים בקו המשווה. אז ככה, אני מציע לאלה שבאתר הרגיל שיעלו למפתח הגאולה, שם השידור רוחבי. ונראה יותר צבעוני, לפחות כלפי חוץ. נעלה רק שיראו את רבי חיים טיפה למעלה. כן, זהו. אז אם אתם כאן ואנחנו שם, אז הכל בסדר. נחכה שיעלו, יגיעו ויבואו, ובעזרת השם נמצא, אני לא רואה תגובות. מעניין למה. הפיסטוק יש איזה מין קטע כזה שהוא לא מראה לך את התגובות. מעניין למה לא מראה תגובות. אז אני אהיה בלי תגובות. בצד ההוא אני רואה תגובות, פה אני לא רואה תגובות. בואו נראה למה לא רואים תגובות. שנייה, אנחנו אוטוטו נתחיל לראות תגובות בעזרת השם. טוב, אולי אתם לא מגיבים, אולי שמישהו ייתן תגובה, שאני אראה אם יש במפתח הגאולה, שמישהו יעלה תגובה, אז אני אראה אם יש תגובות. לא רואה כלום. מישהו שיכתוב תגובה, לא משנה. מה? תגיד שהוא צופה. השואלים, המחבלים, יעשו הכל. טוב, אז לא יהיה תגובות הערב אם ככה. נעשה עוד פעם לראות. יופי, עכשיו קיבלתי. תודה לנורית. טוב, עכשיו אני רואה את התגובות, אז אפשר להתחיל. טוב, אז מחר בערב מתחיל פורים קטן. להגיד לכם את הסוד הראשון, שנוכל להבין שכל הגאולה שלנו נמצאת בפורים. בניסן יוצאים, אבל מתי נגלים? בפורים. וכתוב, ככה, שימו לב, הרי מתי זה פורים? בי' ד', י' ד',
זה המילה יד. בפורים נפל הפור. מה זה הפור? אנחנו חיים בעולם של הגרלות, עולם של הכל בעצם צפוי, הרשות נתונה, ואפשר לדעת מה שקורה ומה שלא קורה, ואיך זה קורה, ומתי זה קורה, ומתי אפשר לשנות דברים, מתי אי אפשר לשנות דברים. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין הכל צפוי. מה זה אומר הכל צפוי ברשות נתונה? זה אומר שכל אדם יש לו קו גורל, והכל צפוי באותו קו גורל. מה קורה באותו קו גורל? שניתן לשנות את אותו קו גורל. זה מה שקרה אגב בפורים. הרי הגזרה התהפכה ונהפוכו. אבל זה במקרו. במיקרו, בדברים האישיים של כל אחד מאיתנו, לכולנו יש מצב של תובנה והבנה של הנעשה סביבנו, הנעשה בתוכנו, הנעשה בתוך ביתנו, וצריכים להבין שזה קו גורל. אתה לא בוחר, כביכול כלפי חוץ, איפה להיוולד, מתי לצאת מהעולם, עם מי להתחתן. אלו כולם, ומי היו הילדים שלך וכמה, אלו כולם קווי גורל שנטווים מלכתחילה לפני שהנשמה ירדה לעולם. זאת אומרת, בתובנה של כולנו אין לנו שום סיכוי לדעת או לשלוט במי או איפה ניוולד, מי יהיו ההורים שלנו ולאן נתגלגל בחיים, מה הכתובת שלנו, איפה נגור. זה קו הגורל, זה הפור. הפור נפל. אבל שתדעו שהנשמה לפני שהיא יורדת לעולם, היא כן מראים לה. מראים לה ואומרים לה, את לכאן הולכת, פה תיוולדי, בבית הזה. מכיוון שבעולם השני, כשמראים לנו, אין שם נקודת זמן. אז כשאין זמן, זה יכול להיות כמו פה 100 שנה, 2000 שנה, או שעות, או ימים. אין שם זמן. אי אפשר למקד את זה או לתחום את זה בתוך משהו שהוא, אתה יכול להגדיר אותו בתקופה. ולכן, כשאין זמן, אז שאתה או את ירדתם לעולם הזה, כל אחד מאיתנו הגיע לעולם. מה שקורה, אנחנו, מבחינת הרעיון, חתמנו, אמרו להם, תיוולדו אצל בן פלוני לבן בת פלוני. זאת תהיה הנשמה הזוגית או האחות התאומה ממש של כל אחד ואחת מאיתנו. אתם יודעים שכשנולד, הרי אנחנו שומעים בתורה שנולדו רק קין והבל. אבל אי אפשר ללמוד את התורה בלי התורה שבעל פה. בתורה שבעל פה, עם קין נולדה אחות תאומה, ועם הבל שתי תאומות. ומכאן שורש וסלע המחלוקת. שפה מתחילה הקינה, לכן הוא נקרא קין. ולמה הוא נקרא קין? קין הוא הבן של הנחש. והבל הוא הבן של האדם הראשון. זאת אומרת, הנחש, כתוב, הנחש אסיאני. בלשון התורה, זה הנחש, איך נושאים אישה? אחד מהדרכים היא בעילה. והוא בעצם, בזה שהוא בעל אותה, נולד קין. ומקין אנחנו סובלים עד היום, כי את הבל רצחו, ורק אחר כך הגיע שט. אז ככה שנבין רגע את המציאות של כולנו. אז זאת אומרת, לא כתוב שנולדה, זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו, גם לך וגם לו וגם לכל אחד בעולם, אין מצב שהנשמה ירדה לבד. יורדות שתי נשמות דבוקות, שהן נקראות תאום ותאומה. אז תדעי שאם הזיווג שלך, או שיש לך בעיות, או יש לך בעיות בזיווג, אני אסביר לכם איפה הבעיה. האישה היא פסיבית ברעיון. הצד הנקבי הוא פסיבי. מי שיוצר את האישה שהיא אחות התאומה, שאיתה הוא צריך לשאת, זה בזכות זה שהוא יפעל כל ימי חייו בצורה של קדושה ומה שמצווה אותו התורה. מכיוון שרוב האנשים לצערנו, מה זה רוב? לפחות חלקם,
ופוגם בברית, או פוגם בהסכם, או פוגם במצוות, או פוגם בהמון דברים, אז האישה היהודה לו בשל מעשיו התרחקה ממנו. וכשהתרחקה ממנו, אז זאת אומרת שהוא בדרך הזאת יקבל אישה רוח אחרת שהיא לא שלו. אז הרבה אנשים שיש להם בעיות בחיי הזוגיות או חיי הנישואים, שתדעו שהרבה פעמים זה בא בגלל שהיא לא החלק שלו והוא לא החלק שלה. ובשל מעשיו ובשל מעשיה לא נוצר הזיווג כמו שצריך. הנה אסי נתן לנו מכת שידור, אז אנחנו עכשיו קפצנו לעוד עולם. וכמו שיוחאי היקר אומר, תעלו בבקשה את השידור לסטורי, אל תתרגשו מהשעה, שימו את הסטורי, את השידור הזה אצלכם בסטורי, תלחצו לייקים בלי להתבייש ובלי להתייבש, ובעזרת השם השיעור יגיע לעוד כמה אנשים. אני בהזדמנות זאת רוצה לאחל מזל טוב גדול לבת שבע, שהיום נולדה לנכדה, ומגיע להם מזל טוב לה וליולדת ולבת, ובעזרת השם תגדל כבר לאימות המשיח ממש, ושלא תחווה את מה שאנחנו חווינו, ולא כולנו נחווה את כל מה שחווינו בשנים האלה. טוב, זה מזל טוב גדול לבת שבע. עכשיו, הדברים מבחינת הרעיון שאני חוזר רגע למציאות שהנשמות שירדו לכאן. אז זאת אומרת שכל מה שנקרא כשאומרים בעברית צחה, מכתוב. הדברים מכתובים. הדברים כתובים ידועים מראש בפני בורא עולם, וזה הגורל, וזה הפור, וזאת הדרך, ובתוך הדרך ניתן לשנות את הגורל ואת הפור, כי כתוב שהכל צפוי, אבל הרשות נתונה. זאת אומרת, מתי אתה יכול לשנות את הגורל שלך? זה מה שקרה בפורים. מה אתה שואל פה? הכוונה, כן, משורש הנשמה. עכשיו, מה קורה בעצם בעניין הזה של מה זה הרשות נתונה? לכל אדם באשר הוא, יוחד, מדבר עכשיו על עם ישראל, אבל בעיקר על עם ישראל. פעם היה סרט שקראו לו דלתות מסתובבות. זאת אומרת, רצו להראות בסרט הזה כמה אופציות, הייתה איזו אישה, שהייתה אז בחורה צעירה, ובמלון שהיא הייתה היה דלתות מסתובבות, שאחד, מצד אחד של הרחוב הוביל לרחוב אחר לגמרי, ואחד לרחוב אחר, והראו בסרט הזה, כאילו, מה קרה כשיצא בדלת שהוביל על הרחוב ההוא, ואיך הגורל שלה השתנה לגמרי כשיצא בדלת השנייה של הרחוב אחר. פה קרה לה סיפור אחר לגמרי, ופה קרה לה סיפור אחר לגמרי, והחיים שלה גם נראו לפי הצד של הסיפור. עכשיו, אבל זה, את כל הסרטים האלה שלוקחים באוליווד, אוליווד זה הרי מקל הכשפים, מקל הקסמים, וידוע שהרבה שמכנים את עצמם יהודים, הם שולטים שם, ותדעו שרוב הסרטים ורוב גם הסרטים המצוירים לקוחים ונלקחים מתוך המקורות של המדרשים והסיפורים של המופלאים של עם ישראל. כמובן שמסתירים את מה שמסתירים. אז עכשיו, הדברים מבחינת איך אפשר לשנות את הגורל. נגיד, אדם מתחתן עם פלונית. עכשיו, והפלונית הזאת לא הייתה בת הזוג שלו. עכשיו, כשהוא מתחיל לשנות, נגיד שהוא פתאום מקבל ערעורי תשובה, פתאום הוא הופך לאדם אחר, מאותו זמן שהוא התחתן עם אותה אישה שהיא בכלל לא אשתו, ואותו דבר ההפך, היא קיבלה בעל שהוא לא הנשמה התאומה שלהם. ואז מה קרה? העניין הוא שבתוך ההליך, נגיד שהוא התחיל לעשות מצוות, התחיל לשמור, התחיל לעלות רוחנית,
באותו רגע יש עניין שהוא בעצם מתעלה בקדושה, וכמה שהוא עולה יותר, מגיעה לו הנשמה התאומה שלקחו לו. מי לקח לו? איך לקח לו? אז שימו לב, כתוב על בורא עולם שיש לו לפחות שני קשיים בכל העולם הזה שהוא ברא. הראשון זה קריאת ים סוף, ואחר כך קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. פעם הייתה איזה מלכה ששאלה את חכמנו זכרונם לברכה ואמרה, אמרה לחכמים, תגידו, מה האל שלכם עושה אחרי שהוא ברא את העולם? אז הם אמרו לה, הוא מזווג זיווגים. אז הוא אמרה, מה הבעיה? בוא אני אעשה את זה. אני אראה לכם שאני יכולה להיות כמו האל שלכם. והיא התחילה, עשתה קרוס בממלכה שלה, ואמרה שמעכשיו היא המשרד השידוכים, והתחילה לשדך פלוני לפלונית, לא עבר תקופה קצרה, והרגו את המלכה הזאת, כי היא עשתה שמות, כי זה לא התאים לאי, והוא לא התאים לאי. עכשיו תראו. הרי מי שברא את העולם, יש לו קושי במשהו. יכול להיות שיש לו קושי. אז מה פתאום לקרוע את ים סוף יש לו קושי? מה פתאום לזווג זיווגים יש לו קושי? ופה אנחנו ניגע בשני נקודות רציניות שמהם נוכל להבין. הבורא ברא, אפילו אם תיקח עלה, עלה, שאתה רואה שנידף ברוח, אם תראה את כל המורכבות שיש בו ואת כל העולמות הצפונים בו, אתה תבין את הפלא הגדול של בורא עולם, שאין לו שום דבר שברא את העולם בעשר מאמרות. ויומר ויהי, ויומר ויהי, ויומר ויהי. אומר ויש עולם, יש ים, יש יבשה, יש רוח, יש ארבע יסודות, יש בני אדם. כל זה אומר בפה ויש. זאת אומרת, איך יכול להיות של האל הגדול והנורא והענק הזה, יכולה להיות לו איזושהי בעיה שעליה כותבים חז"ל, קשה לשם זיווגו של אדם. אז עכשיו אני אסביר למה זה כל כך קשה, ולמה גם ים סוף קשה. מה היה לו קשה בלקרוא את ים סוף? הוא אומר לשר הים, פתח את הים ל-50 נתיבים, תיאבש את הים בפה, הוא אומר וקורא. אבל בואו נבין רגע מה קורה פה באמת. השם שברא את עולמו זה, הוא ברא יחד איתו את מידת הדין. מידת הדין היא המידה שהוא קבע שעל פי האישה, על פי האישה כדבר. זאת אומרת, המידת הדין שברא בורא עולם, היא בעצם הקו המנחה של עשה ואל תעשה. זאת אומרת, אם זה בין הבריות, ואם זה בין השרים ששולטים בגרמי השמיים, ואם זה בחיות, ובכל דבר שאנחנו מכירים. לכל אלה פועלת מידת הדין, ובטח שגם עלינו. מידת הדין היא בעצם הבית משפט הגדול של בורא עולם, ששם יש רק עולם של אמת, לא כמו פה, ומידת הדין קבעה שעם ישראל והמצרים, אלה עובדי עבודה זרה ואלה עובדי עבודה זרה, יש משפט בשמיים, מידת הדין קובעת שאי אפשר לפתוח את הים לתת להם לעבור. אז פה בעצם נוצר קושי. כי השם, הרי הוא קבע את מידת הדין, הוא לא יכול לשנות אותה. הוא צריך למצוא איזה סוג של מוזניים, שבסוג של המוזניים, אלה ואלו, שניהם נמצאים כחייבים. זאת אומרת, אין שום סיבה בעולם לתת לעם ישראל, לתת לעם ישראל את ה... ראיתי מה שכתבתם על הפרנסתו, הפרנסתו של אדם קשה לו, לא לבורא עולם. שזה גם כן, אם תיקח את זה לבורא עולם, אתה תראה שזה על אותו משקל. אז תכף תבינו למה. העניין של האדם שיוצא חייו בדין, אי אפשר לזכות אותו ולהרוג את השני. אי אפשר. אז מה שהוא צריך, אז פה נוצר לו קושי אמיתי. הוא רוצה להציל את עמו,
אבל מידת הדין שהוא ברא בכל המלאכים שלו, אומרים לו, לא, אתה לא יכול להציל את עמך כי, בצורה הזאת, כי אי אפשר לבקוע בפניהם את הים ואי אפשר להרוג את המצרים. כי שניהם עובדי עבודה זרה. אז פה היה צריך ללכת ולמצוא סיבה של אפילו ננו-מיקרונית בשביל לשנות את העניין הזה. והשינוי הוא נבע בשני דברים מאוד קשים שהיה צריך להבריק הברקות מעל הטבע, אותו טבע בלשון התביע, זה כמו שהוא כבר התביע טבע, זאת אומרת, והוא יכול לשנות אותו, אבל אם הוא ישנה אותו, אז זה שינוי בכל הבריאה כולה, ואז הוא צריך לשנות את מידת הדין, אז יש פה קושי. עכשיו, אז הקושי הזה נפטר בסופו של דבר בשני דברים. אחד, שהמוות של המצרים שטובעו בים סוף הגיע להם. ועם ישראל ניצל, כי שם מה היה? באו המלאכים, הסנגורים, ואמרו שצריך להמית את המצרים בצורה, יש מה שנקרא מוות בנשיקה. מוות בנשיקה זה שבן אדם הולך לישון, לא יודע מה קרה לו, והמשיך לישון לנצח. וזה נקרא, קוראים לזה מוות בנשיקה, זאת אומרת, לא סבל, לא היה חולה לפני זה, לא היה לו שום בעיה, הלך לישון, והשם ירחם. לא קם. אז יש כזה סוג של מוות. המוות הזה של ה... של... המוות הזה של לצאת מהעולם ככה בנשיקה, נעשה לאלפי החיילים, או מיליוני, או מאות מיליוני החיילים של צרו על ישראל, בימי חזקיה המלך, שאמור היה להיות משיח. ומה הייתה שם הבעיה? זאת אומרת, מה הייתה פה הבעיה? שגם שם הייתה מידת הדין. מאות מיליונים של חיילים עלו על ישראל. פה ניצחה צדקותו של יחזקאל, של חזקיה, שנעץ חרב בבית המקדש, בבית הכנסת שלו, בבית המקדש, כל בית מקדש מעט בכל, ואמר וכתב בו שילד בגיל 3 שלא ידע את המסכתות במשנה הכי מסובכות ומתוסבכות, לא ידע בעל פה ישר ויפוך, ידקר. ככה היה כתוב. ובאמת בתקופה שלו לא היה תינוק או תינוקת שלא ידעו תורה ולא עבדו את השם. והוא בזכות זה שהוא עשה את זה, היה מלך חזק, והוא בזכות שהוא עשה את זה, רצו לבנות אותו בשמיים, שהוא יהיה המשיח באותה עת, היה צריך להיות, הוא היה צריך להיות המשיח. היה דברים שהוא בטעות עשה, והוא הפסיד בעמידת הדין וכתרגה עליו, שאחרי הניצחון הוא לא קם להעלות עולות מיידית ולשבח את בורא עולם. היה לו איזה התמהמהות. ופה אנחנו הפסדנו, הוא הפסיד את המשיח, מה שנקרא, היה אמור להיות משיח. נכדו של דוד חזקיה. עכשיו, אז פה העליתי את זה רק, אז עכשיו, איך מתו אותם חיילים של, שצבעו על כל ה... זה מאות מיליונים, משה גסות, וזה מדובר פה על, שצבעו על ארץ ישראל. הם הלכו לישון ולא קמו. זאת אומרת, זה מוות בנשיקה. איך המוות הזה מתבצע? אנחנו מוקפים בתדרים. חלק מהתדרים הם תדרים ששייכים לעולם המוזיקה, עולם התווים. שכל תו ותו, שאנחנו פה בארץ ובעולם הזה, מכירים רק שבעה תווים. מה שנקרא התו השמיני, שמי שהוא נמצא, הוא שייך לגן עדן, שבגן עדן, רק שתדעו, אין דיבור. אין דיבור. בעולם הרוחני יש רק עולם של שירה ונגינה. מעט מהנגינה והשירה הזאת, מהטעם שלה,
וגם הריח שהיה, זה היה בתקופת בית המקדש הראשון. וגם בשני, אבל בראשון בעיקר, מה היה בבית המקדש? הייתה שירת הלוויים, איך שיצא נצח חמה, היו מנגנים ושרים הלוויים. המקהלה הייתה מקהלה ווקלית, וכלי הנגינה זה לא כלי הנגינה שאנחנו מכירים היום. רק שתדעו לידיעה כללית, כשאתה רואה כינור, זה לא כינור דוד. זה לא הכלי נגינה שניגן בו דוד. זה לא הכינור הזה. ומה שקורה, התו השמיני במוזיקה, זה סוד גדול, אני מגלה לכם פה. התו השמיני במוזיקה, אם שומעת אותו, או שומע אותו, שומעת אותו אוזן אדם, הנשמה יוצאת מהאוזן. בדרך כלל הנשמה יוצאת מכפות הרגליים, מהציפורניים, מהאצבעות. פה הנשמה יוצאת מהאוזן בגלל התו השמיני, שזה נקרא מוות בנשיקה, ופה מאות מיליונים של חיילים זכו לצאת מהעולם במוות הזה. שמעו, השמיעו להם את התו השמיני. התו השמיני הוא בעצם העלה את הנשמה ולקח אותה. על הנגינה מדבר הרבה רבנו נחמן הקדוש. נעשה על זה, אני כל פעם אומר, רוצה לעשות איזה שיעור על כל המיני נגינה וסוגי הנגינה ואיך הם מתבטאים. שתדעו שהיום שבעת התווים של הנגינה, זאת אומרת, הם נמצאים ברובם אצל הסיטרה. כתוב בבראשית על יובל שהוא היה הראשון שמחזיק בעוגב, בנגינה בעוגב. מכיוון שהמילה אגבים היא באה לצד של הטומאה, שזה בעצם זימה ואגבים. אז העניין של האגבים והזימה נמצאים דווקא במוזיקה. והמוזיקה של הגויים, ואתם יכולים לראות את זה, גם בבית עבודה זרה שלהם, של המשיח שלהם, שביום ראשון הם מנגנים בעוגב. והעוגב הוא בעצם הכלי או הסוג של המוזיקה, או הסוג של הנגינה, שהיא בעצם יוצרת חשקים, זימה. אתם יודעים למה כל המועדונים של הטכנו והסדו וכל הטירוף והטרפת של סדום והמורה נמצא תמיד במה שנקרא דיסקוטקים, או איך מה היה בנובה? מסיבות סמים, מסיבות אגבים, עם מוזיקה של אגבים. אז תדעו ששם זה נמצא, ורוב המוזיקה שיש בעולם, מה שאתם מקשיבים, במיוחד אתם שומעים את זה באותיות הלועזיות, שייך לצד של הסיטרה, ואסור לכם בכלל לשמוע את זה כנפש יהודיה, כי זה פוגם לכם בתדר הקדוש שלכם. זאת אומרת, אם אתה כבר רוצה לשמוע או להשמיע שירים או נעימות, תשתדל שזה לא יהיה מהגויים, ובטח ולא כל סוגי המוזיקה שהם משתמשים בהם, כי זה גם פוגע בנשמה. אז זאת אומרת, כל מי שרגיל לשמוע שירים בלועזית, שיסיר אותם מחייו. כי כל פעם שאת או אתה שומע, אפילו נסעתם באוטו, ובא לכם שלפני שחזרתם בתשובה, או שאתם פשוט התאהבתם בכל מיני מוזיקה של גויים, מתוך הרגל, או מתוך ההרגל הדיסקוטקים שהיו לכם פעם, או לריקודי סולו וסלו וכל אלה, לכל גיל וכל מצב, יש את התקופה שלו, מיוחד מי שחי בעולם, בו הוא בעצם התוודה לעולם החיצוני, בילדותו ובנערותו, זה בדרך כלל, באמצעות אותם או מכשירים מוזיקליים או מנגינות או שירים בלועזית. ולצערי רוב רובם של אלה, כולל אני, זאת אומרת, היינו בתוך העולם הזה כשהיינו בצד ההוא של המפה.
ולכן לא מקשיבים למוזיקה הזאת בשום פנים ואופן, ומתרחקים ממנה כמה שיותר. עכשיו תראו, העניין, לא, גם מה שנקרא היום נבל, גיטרה, כל הכלים האלה, הכלים האמיתיים של הכינורות והכלי המקדש, שבעצם הלוויים השתמשו בהם. ברור, טרנס, מוזיקה טרנס, רק שתדעו, היא תדר שפוגע ישירות בתנועות העצביות של המוח, מאפנטות, מטשטשות, יוצרות יחד עם אפקט של סמים. הטרנס הוא עצמו עבודה זרה, הטרנס הוא קצב של תדרים שהם באים מהמקום הקשה ביותר שקיים בעולם, ובדרך כלל הולך איתו צריכת סמים לכל סוגיהם, וגם סיגריה רגילה היא סוג של צריכת סמים, במיוחד היום שהזריקות, שהזריקות או שהסיגריות תוכרה, שהסיגריות הן מוקרנות. כל איש ואישה שעכשיו לוקחים לריאות, לא רק שהם ישפטו על זה ביום של יום הדין שלהם, זאת אומרת יום כיפור לא יעזור להם, כי מידת הדין שואלת, הזהרתי אותך, אמרתי לך, אמרתי לך, כתבתי את זה על הקופסאות, הסיגריות, כל סיגריה לוקחת לך כך וכך זמן מהחיים, ואם אתה מאשן אותה ואחת אחרי השנייה, וכשהן מוקרנות, הנזק שאתה עושה למוח שלך או שלך, אין לתקן אותו, אי אפשר לתקן. וזה גם מפתח את כל הגידולים ומשחיר את הריאות, שגם ככה עוצרים לנו את החמצן. טוב, קודם כל, ישפטו על זה, כי אתם יודעים שמי שמתאבד, חז"ל ובהוראת משה רבנו, לא מתאבלים עליו בכלל. לא קוברים אותו בבית קברות. זאת אומרת, אנשים שבעצם מתו, נגיד, מזה שהם צרכו הרבה סיגריות, הם בעצם התאבדו. שתדעו, זאת אומרת, פתאום אומרים להם, הרי ביום אחד זה בא, פתאום הוא לא יכול לנשום, פתאום הוא יוצא לו אבנים מהשיעול, כל מיני חומרים כאלה, הולך לעשות אצלהם בדיקות. אומרים לו, לא עלינו, תפסת את העסק הזה, הריאות שלך שחורות, אי אפשר לתקן. הכל זפת. אז מה הוא עושה? כבר מאוחר לתקן. גם אם הפסיק לעשן, זה כבר גמר את עצמו. אז יגידו, לא נשאר לך כך וכך זמן לחיות. אבל הוא בעצם איבד את עצמו לדעת. הוא ידע שהסיגריה הורגת, אבל הוא החליט לאבד את הדעת של עצמו, ואז הוא גמר את החיים. אז אני מבקש מכל אלה שמעשנים ומעשנות, שיקחו את זה קודם כל בצורה רוחנית, להפסיק לעשן. אפילו שזה אומר לך שזה מרגיע אותך. זה ממש לא נכון. עכשיו תראו. אז התחלנו לדבר על הנשמה שעוזבת את הגוף באמצעות שמיעת נגינה, ואני חוזר רגע על קריאת ים סוף. זאת אומרת, למה סיפרתי? כי ביקשו המלאכים במידת הדין, במשפט שעשה הבורא למצרים, לקחת להם את הנשמה, כי אם אלו ניצלים, אז לפחות שיטיב עם המצרים, ואלה יצאו עם נגינה. לא הסכים איתם הבורא. והביא הוכחות שלו. ולכן טובעו בים סוף. זאת אומרת, יש הרי כמה מידות של מוות של בית דין, שאחד מהם הוא חנק. יש סקילה, חנק. זאת אומרת, סוכלים באבנים. יש. בקיצור, פה היו צריכים לעבור מינימום את החנק. שבתביעה זה חנק, זה סוג המוות, מוות בחנק. כמו בתליה, כמו בכאלה. אז שתדעו שפה המצרים נענשו, כי היה להם על מה להיענש. עכשיו,
ועם ישראל, איך יצא בדין, שפה גם היה קושי ללכת ולמצוא בהם נקודות טובות, נקודות קטנות, מיקרוניות ומזריות, שמידת הדין אלצה לחזור בה, ומה הם לפחות שני הדברים, יש יותר, אבל שני דברים קטנים שנראים לכאורה קטנים, שהראשונה, הם לא שינו את שפתם. זאת אומרת, העברית הייתה שגורה בפי. בדבר מופלא אחר שהיה פה, שאף אישה, תקשיבו טוב, במצרים אישה בת ישראל, חוץ מאחת שאינה אנסה, קוראים לה שולמית, שלומית בת דברי, ובגלל שהיא, השם שלה מעיד עליה, בשביל זה גם אנס אותה המצרי, יצא ממנה ילד כלעיים, חצי מצרי, חצי בן ישראל, שגם אחר כך נהיו איתו צרות, והיא, כמו שאמרתי בשיעורים קודמים, כדי לחזור, זה שהיא שאלה מה שלומך ומה שלומך, ודיברה. מה שלומך ומה שלומך, ומה שלומי ומה שלומך. זה כל סיפור, ברגע שאישה שואלת גבר, מה שלומך, נגמר הסרט שלה. היא פיתתה אותו, וזה לא משנה אם זה ישראלי או אם זה גוי. אסור לאישה לשאול לעולם ואף פעם שום גבר בעולם מה שלומך. לא משנה אם הוא רווק ולא משנה הוא נשוי. כי במילים מה שלומך, הרי בשלום זה שמו של הבורא. והשאלה הנוקבת ששואלת אישה גבר, מה שלומך? וזה יכול להיות הבוס שלה בעבודה, זה יכול להיות זאת אומרת, בעולם המצוי שלנו, שאסור שיהיה לבוס בעבודה בכלל. או השכן, או החבר לעבודה, או המתדלק, או השין גימל, או השכן שעלית במעלית, אין דבר כזה לשאול מה שלומך. בכל האנשים או אנשים שזה 2 מיליון לפחות שיצאו ממצרים, זה בזכות זה שאף אחת מאנשים לא שאלה מעולם שום מצרי ושום גבר אחר מה שלומך. תבינו על מה אנחנו מדברים. מילה של מה שלומך. תמחקו את זה מהחיים שלכם, מיוחד אם אתם נשים, לא שואלים אף גבר מה שלומך. אתם יכולות להינזק. למה? כי זה סוג של מילת קסם, מילת איפנות, שאישה שואלת גבר מה שלומך, הוא ישר מקבל מסר שהיא מתעניינת בו. ואם היא מתעניינת בו, אז הדלת פתוחה, וזה לא תמיד יוצא ככה, אבל הוא פותח את הדלת בכוח. זה מה שקרה לשלומית בדברי. ודיה לחכמים ברמיזה. אומרים כבר שתבינו את העניין הזה. היא לא צריכה לגוע במילים מה שלומכם. כשגבר שואל על שלום אשתו של חברו, גם הוא מה שלום אשתך? זה אסור בתכלית האיסור. מה לך ולאשתו? ומה פתאום? ופה גם אחד הדברים שהיו במפגש, לא שאלו חלילה המלאכים עם אברהם, הם רק שאלו, איה שרה אשתך? שזה גם שאלה שאסור לשאול. ממתי בן אדם מתעניין באשתו של מישהו אחר. אבל שהם שאלו את זה, הם ישר הבהירו לו באותה שנייה, הוא ידע שהם מלאכים, ובשל אותם מלאכים אין להם, אלא בשביל לבשר את הבשורה, שהיא תיכנס להיריון בגיל מופלג. ולכן, אבל בדרך כלל שאלה כזאת, היא מחשידה, והיא בעצם יוצרת פרובוקציה גדולה. אז רק שנדע. עכשיו,
אני אומר לאלו שצופים בשידור, כי אני משדר בשני מוקדים, באתר הרגיל של חיים עיקר, כדאי לעבור לאתר מפתח הגאולה, שגם בפיסטוק, ואז אתם יכולים לראות את התמונה הרוחבית ויותר נעימה לעין. אני פה פותח את זה רק בשביל שזה יעביר את המסר ששידור, כמו שאתם ביקשתם לכם לעלות לסטורי, אז גם אני העליתי כביכול לסטורי פה. בקיצור, פה צריכים להבין פה את העניין הזה של הדברים האלה שאנחנו הרי מחטיאים אותם, מסוג של חטא. חטא, תזכרו תמיד, זה להחטיא את המטרה. עכשיו, העניין הגדול פה, העניין החשוב פה, בתוך כל הסיפור הזה של למה קשה קריאת ים סוף, אמרנו, התחלנו להבין למה זה קשה בפניו, כי מידת הדין דורשת את שלה, ואם לא יימצא פה פתרון, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא היה צריך להפעיל, למצוא שלא הייתה אלא רק אישה אחת ששאלה מה שלומך. אחת. זאת אומרת, בזכות זה ניצלו עם ישראל. בזכות זה הקושי הגדול היה צריך לברר, להביא את כל התכתובות, שאתם יודעים מה זה לחיות 210 שנים במצרים, ושאף בת ישראל לא שאלה מצרי מה שלומך? והייתה רק אישה אחת, שישר ננשה. אז זאת אומרת, זה במידת הדין הצלחה להתכופף בגלל שאלה, עכשיו זה דבר ראשון. דבר שני, לא שינו את לבושם, הקפידו ללבוש רק בגדי כותנה, בגדי שאין בהם שעטנז, בגדים שלא דומים לבגדי המצרים, שזה בגדי עבודה זרה. זאת אומרת, המצריות הלכו חשופות מן הסתם, כי זאת ארץ של זימה. ניתן לראות את זה בתוך הגליפים, בתוך הציורים שנשתמרו במצרים העתיקה. ואתה יכול לראות שהלבוש של המצרים תמיד היה חשוף, ולעומתם הישראלים, בני ובנות ישראל, היו לבושות. זאת אומרת, לא שינו את לבושם בכל השנים האלה. זאת אומרת, דברים שנראים פעוטים ופשוטים, והדבר הכי חשוב, גם לא שינו את שפתם. המשיכו לדבר בבית עברית בינם לבין עצמם, התפללו, דיברו בינם לבין עצמם בעברית. כי מדורות, אתם יודעים, לכו היום לאמריקה, אתם תראו שהם הולכים לבית כנסת וקוראים באנגלית. זאת אומרת, כאילו, לא רק במבטא אנגלי, גם הספר שמונח לפעמים זה בצורה של אותיות כישוף. זאת אומרת, הם לא יודעים את העברית. זה מצוי מאוד גם בין צרפתים, וגם בין אלה שגדלו בארצות ולא יודעים את העברית. הגיעו לפה כעולים חדשים, אפילו תושבים חוזרים שילדים שלהם לא יודעים את העברית, כי לא הקפידו ללמד אותם. אז פה במצרים לא שינו את שפתם. לא שינו את הדיבור שלהם. יש כמובן לזה הרבה רבדים בתוך העומק של הדברים, אבל אנחנו עדיין אוחזים בדברים הרגילים, שמתוכם אנחנו מבינים את הקושי למצוא דברים כביכול פעוטים בשביל לא להשמיד את עם ישראל חלילה באותה הזדמנות ששם מידת הדין פעלה ודרשה את הדם של אלה ואלה, או להחזיר אותם למצרים. ומה שהכריע את הקף פה הייתה הנחישות של אותו נחשון בין המנדה והמדרש, או הסיפור אומר שבעצם כל ראשי השבטים מסרו נפש. זאת אומרת, מה קרה שם? למה העניין הזה של הנחישות? הים לא עמד להיפתח, נקודה. לא מידת הדין עבדה למעלה. לא פותח שר הים, כי עד שמידת הדין לא מאפשרת לו, הם לא יכולים לעבור. בזכות, אומרים נחשון, אנחנו במדרש העמוק יותר, כולם רצו להיכנס, וכולם מסרו נפש. אתה מוסר נפש, אז אומר ככה,
נכנסו, תקשיבו טוב, גם אלו וגם אלו, נכנסו למים. נחשון בן עמינדב, שהמדרש מתאר אותו, שהוא משבט יהודה, נכנס ראשון למים. הם התווכחו ביניהם מי הראשון, כי כולם רצו למסור נפש. וכשנחשון בן עמינדב נכנס, הוא התחיל להיחנק. ולא עניין אותו שהוא נחנק. הוא היה נחשון, נחוש, בן עמי. הוא התנדב להיות הנחוש, נחשון בן עמי נדב. הוא נידב את הנפש להציל את העם שלו. נכנס לים, ועד שהגיעו, יש לנו פתגם שאנחנו אומרים, הגיעו מים עד נפש. כשאומרים הגיעו, זה בדיוק מה שקרה, המשפט הזה, זה בדיוק מה שקרה לעם ישראל בזכות נחשון בן עמינדב וכל ראשי השבטים, שהם הוא נכנס. המים, הרי יש לנו דרגות של נשמה, נפש, יחידה. ואז הוא, המים עברו את היחידה, הגיעו לנפש. הוא כבר התחיל להיחנק. כשהוא התחיל להיחנק מהמים, הנשמה שלו, עוד שנייה זה מגיע לדרגת הנשמה, ובאותו רגע, המים שהגיעו לנפש, אלו המים שפתחו את הים. ופה באותה שנייה, הוא ניצל, וכל העם אשר איתו ניצלו. עכשיו, יחד איתו, באותו זמן, נכנס פרעו. אצלו, אצל נחשון בן עמינדב, הגיעו מים עד נפש. אנחנו אומרים כל יום בתפילה, תקשיבו טוב, בבוקר. אומר את זה דווקא פרעו. כשהוא נכנס למים, הוא מלא גאווה וכוחות שהשם נתן לו להתגאות בהם. הוא אומר לי, יורי, ואני עשיתי את עצמי. כי השם נתן לו פה להתגאות, אבל עד דרגה מסוימת. ואז הוא נכנס לים, פרעו וצבאו, ומה הוא אומר? והם איתו, מי חמוך, חף לא דגושה. מי חמוך באלים השם. הוא כבר אומר את שמו של השם, אדנות. מי כמוך באלים. זאת אומרת שגם אני, אבל אני עשיתי הרי את עצמי, אז זה מי חמוך, מי חמוך כפרעו. מי חמוך כפרעו, חמוך. ואז המים עולים לו לנפש, ולפני שהוא עוד שנייה מאבד את החיים שלו, הוא ישר אומר במי כמוך. המים העלו לו את הנקודה של מי חמוך, אתה יודע שעולה לו כבר המים, יצא לו נגד רצונו מכמוך באלים השם. זאת אומרת, כשאנחנו רואים גם בשירת הים, אומרים זה כל בוקר. למה בשירת הים? כל בוקר אתה אומר מי כמוך באלים השם, מי כמוך. זאת אומרת, אתה אומר במי כמוך, תשימו לב להדגיש את זה כשאתם קוראים את זה בשבת או ביום רגיל, בשירת הים, מי כמוך באלים. זאת אומרת, תמיד תזכרו את השיעור הזה שלנו, שמי חמוך, ומה אמר נחשון בן עמינדב, הגיעו מים עד נפש. כשהמים מגיעים לדרגת הנפש, ומגיע לך, הקדוש ברוך הוא יפתח לך את הים. יש נקודה אחרת שאני רגע זז איתה, קשורה לפורים, כי מחר בערב זה פורים קטן. ומה זה פורים קטן? בגלל שיש שני אדרים, ואדר כמובן הוא ביוד ד' וזה מחר, מחר בערב מתחיל ערב יוד ד' יום שישי, זה פורים קטן. זאת אומרת, יש לו כוח קטן מאשר לפורים גדול,
שזה באדר בית השנה, בשנה מעוברת. אבל פה יש סוד גדול ועצום, והכוח שיש מחר בערב, ליל שישי, הוא כוח עצום עם סוד עצום. אני מזמין אתכם, מי שמעוניין ויכול או יכולה, אנחנו מחר בערב, אני יודע שהרבה לא באים, אבל אני מזמין, אנחנו נעשה פורים קטן, אצל שמואל הנביא, ליד רמות, מי שיודע איפה זה, בדרך לירושלים, ליד רמות בירושלים. אז מי שיכול להגיע, אנחנו נהיה שם בתחילת הערב, לעשות את פורים קטן אצל שמואל הנביא, יש סעודה, ויש, תבוא עם המצב רוח, מי שיכול וגר באזור, אין לו בעיה להגיע, כדאי לו מאוד להגיע, כי במקום הקסום והמדהים הזה, במקום ששמואל הוא זה שבעצם מושך את דוד, מושך, כאילו את דוד המלך, אז אני פשוט עוצר פה ורק אומר, ומה הגודל של היום הזה, מה הכוח שלו? יש פה סוד עצום. כתוב שבתאריך הזה, מי שפושט יד, נותנים לו. מה הכוונה? ולמה שיתנו לכל מי שפושט יד, נותנים לו? הפשט שבפשט שבפשט זה שאתה יכול לקבץ נדבות. אתה פושט יד, תן לי שקל, תן לי זה. נותנים לך, כי כל הפושט יד נותנים לו. אז זה בקהל החרדי או כאלה מנצלים את זה, כאילו ילדים באים, פושטים יד, ואתה חייב לתת להם כביכול על אותו רעיון של זה. אבל מה גלום? הרי פורים, אמרנו שזה לשון הפור. והפור הזה בעצם היה אמור לתת בכפולות של שבע, אנחנו חיים בעולם השבע. בראשון, בראש חודש אדר א', זה נקרא היום הראשון. בזין באדר זה היום השביעי. ובי"ד באדר זה היום ה-14. ועל זו הדרך יש 21. עכשיו הכל ירוץ בכפולות של 7. עד אדר ב'. וגם עד אחר כך. מה קורה? זאת אומרת, בפור מתחילים לראות אותו בראש חודש אדר, אמן שהוא זרע עמלק, אמן האגגי. ומה הרעיון של בעצם עמלק? ומה הכוח שלו לשנות לנו את החיים? עמלק, אנחנו נתקלים בו בצורה אגרסיבית, ולומדים עליו, כשעם ישראל מקבל את התורה, ופתאום רפו ידיהם. כתוב שגיעו לרפידים, ורפו ידיהם מהמצוות. מה קרה ליד? אמרנו, כל הפושט יד נותנים לו. ופה רפו ידיהם, אפילו לא פשטו אותה, רפתה להם היד. עכשיו, רפיון הידיים הזה מיד הביא את מלחמת עמלק. במקום הראשון הם מנסים את הבורא, הכל שלפני. אין להם מים לשתות. וכשאין להם מים לשתות, כתוב, וינסו את השם. ואיך מנסים אותו? היש בקרבנו השם עם עין. מעם כזה שלפני זמן קצר קיבלתם, ראיתם את הבורא. מה שראתה שפחה על הים לא ראה הנביא הבכיר שיחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, נחשפתם לראות ראיית השם ממש.
הבנתם וראיתם וחידדתם ובטוחים הייתם איך הבורא נגלה אליכם, קוראת איתכם ברית ומוציא אתכם ממצרים. ואתם מנסים את השם ושואלים עם חכם, האם יש השם בקרבנו או עם עין? זאת אומרת, זה לא שהם חשבו שאין בורא עולם, בוא נצא מזה כי הם לא עד כדי כך טיפשים. הם רק עשו פה ניסיון. והניסיון, שאומר, מה זה עין? כבר דיברנו על זה בשיעורים קודמים וכדאי שנחזור על זה. מי שחושב שעין זה מקום שאין בו כלום, הוא כופר בבורא עולם. למה הוא כופר? כי העין, הרי אין מקום ריק ממנו בעולם. זאת אומרת, אם אתה חושב לרגע שיש מקום בעולם הזה שאנחנו מכירים, או בעולמות שסביבנו, אם אתם חושבים שיש מצב אחר, אז זה נקרא מצב שבעיניכם הוא מצב של או של אין, כאילו הוא אומר, מה, יש פה חלל, אנשים חושבים, אבל מה זה חלל? חלל זה הדבר הכי מלא בבורא עולם, אבל זה החלל שלך יש בראש, שאתה חושב שהוא ריק, יש בו ריק. אין מקום שיש בו ריק, כי מקום שיש בו ריק, אז כביכול הוא לא בשליטת בורא עולם, ואז כפרת בכל התורה כולה או בכל הבורא כולו, כי לא יכול להיות מצב שיש בו ריק או שיש בו עין. ולכן העין הוא מצב קיים, רק של עולם שנקרא עין, ששם נמצא הבורא במצב אחר. אבל זה לא שהוא לא נמצא שם, הוא נמצא שם. יש בה השם או עין? זאת אומרת, זה לא שאלה שבן אדם עם מעט שכל יכול לשאול. אנחנו קוראים בתהילים את דוד המלך, שאומר, שיר למעלות. נכון, הוא אומר, סיין אל הרים, מאין יבוא עזרי? מאין? מה זה מאין? מה, משום מקום? מה, בשער אומר לך מאיפה? עזרי מאים השם, עושה שמיים, הוא גם עושה את העין. זאת אומרת, אין מצב, מאין יבוא עזרי. העין הוא מצב שהשם נמצא בו, אתה לא מגלה אותו שם, אבל שם הוא בשיא החוזק שלו. זאת אומרת, מהמצב של העין שאתה חשבת לרגע שיש פה עין, משם יגיע לך, תגיע לך העזרה. מהמצב שחשבת ששם הוא לא נמצא, מהצרה הכי גדולה שיכולה להיות לך בחיים, ואתה איבדת כבר אמונה, ואתה אומר, אין השם איתי. זאת אומרת, אנשים מגיעים לירידה ונפילה, אומרת, שמה, מה אני צריך להאמין? תראה מה קורה לי, תראה איזה מקום ירדתי, פשטתי רגל, פשטתי צפתא, פשטתי יד, פשטתי, הגעתי לשאול תחתיות, והשם לא עוזר לי. דווקא אם אתה מבין שהוא זה שגרם לך ממצב העין, מצב העין, כי אותיות עין זה אותיות של אני. באלף, אלף, נון יוד, זה כאילו אתה אומר אני. אם אתה אומר כמה פעמים ביום, אני עשיתי, אני לקחתי, אני הבאתי, אני, אתה בעצם כל פעם שאתה אומר את האותיות אני, זה אותיות עין, אתה הופך את עצמך לעין, מודגש, ואתה בעצם כופר בעיקר. לכן צריך מאוד להיזהר, לא להגיד לפחות, לפעמים הרבה אנשים אומרים, אני עשיתי, תצטער על זה. בסוף היום תגיד כל פעם שאמרתי אני לפני שאנחנו לישון, אומר קריאת שמע על המיטה, סליחה אם אמרתי אני, איך הצלחתי להפיל עליך, להראות ולא אמרתי שאתה עשית את הכל. זאת אומרת, אתה צריך לדעת לענות, שואלים אותך, אתה עשית משהו? איך אומר יוסף? לפרעו, אני לא עשיתי כלום, הבורא. מה אומר לאחים שלו? אתם חושבים שאני עשיתי, אני לא עשיתי כלום, זה הכל הוא. אם אתה תלמד לדבר כמו יוסף אחרי שהוא נפגע, אם אנחנו נלמד ולהגיד, לבטל מהרצף של האותיות שלנו את האותיות עין, או את האותיות אני, כאילו אתה, זאת אומרת, אתה באותו רגע מתחבר לבורא במצב של שלמות. אל תגידו עין, אל תגידו אני, אין דבר כזה. אני לא עשיתי כלום. אתה לא עשית שום דבר בעשר אצבעות. אתה לא עושה פה כלום.
אתה בובה על חוט, תרצה או לא תרצה. הדבר היחידי שנתנו לך זה זכות הבחירה. זאת אומרת, המצבים שקורים לך זה הגורל שלך, ואני פה חוזר לפורים. אל תתחרה בגורל, כי זה הגורל, וזה, יש לך גורל ויש לך מזל. אתם יודעים, מה ההבדל בין הגורל למזל? יש את זה בבדיחה, ואני, בגלל שזה פורים, צריך לספר בדיחות ולצחוק, אז אני אספר לכם את הבדיחה הזאת, שפעם הגורל והמזל התווכחו ביניהם. מי יותר חשוב ומי יותר, זאת אומרת, הגורל זה גם השכל, החוכמה. זאת אומרת, החוכמה והמזל אמרו, תשמע, אני חכם, אני יוכל לדלג. אני יכול לעשות את זה, אבל לא טוב, בוא נעשה התערבות מי צודק בין המזל לשכל. מה יותר חשוב? שכל, החוכמה או המזל. עשו התערבות, מי בשניהם יותר חשוב? אמצע הלילה, נשכב המזל באמצע הכביש. החכם, השכל, אומר, אני נשכב על המדרכה, לא יקרה לי כלום. בקיצור, מגיע סמי טריילר, אמצע הלילה, אורות גבוהים, רואה את המזל שוכב על הכביש. מה עושה הנהג? מסובב את ההגה בשביל לא לדרוס את המזל, ואת מי הוא דורס? שנמצא על המדרכה, את השכל. זאת אומרת, זה מצחיק, הוא... נכון, כי מבחינת הרעיון, אני לא יודע אם אתם צוחקים, אבל מי שמבין, זה שם נמצא. פתאום, אז... אז בקיצור, אבל טוב, זה, הבנתם את הוויכוח בין המזל לשכל? זאת אומרת, המזל שכב באמצע הכביש, הרי, אתה רואה מה זה מזל, מה ההבדל בין מזל לשכל? אתה אומר, אני הולך עם ההיגיון, אני אשמור על עצמי, אני ואני ואני, הוא הלך שכב במדרכה, הוא שכב באמצע הכביש, הנהג פנה, דרסת שכל. טוב, אם אנחנו כבר בעניין של קצת לצחוק, בשביל שיהיה פורים, אז אני אספר משהו עוד נוסף שיהיה קצת יותר זה, אבל איך אני יכול לדעת אם אתם צוחקים? אז תראו אותו איזה סימן, לא חכה, אלא אני רואה שפה בעצם הצופים שלנו ירדו כבר, כאילו, והלכו כולם לישון. יש רק מעט צופים, אפילו לנו מניין לפי הסיפור פה. לא יודע אם זה נכון או לא, אבל לא משנה. בקיצור, אצלי לפחות פה, זה מראה שכאילו כמעט ואין צופים. מה השעה עכשיו? לא מאוחר כל כך. תשמעו בדיחה. הלך איזה קורדי אחד, לא משנה, לא בגלל שהוא קורדי, אלא פשוט הרעיון של קורדי. בא הקורדי, הולך לרבי ואומר לו, תשמע רבי, אני בזמן האחרון קורא לי משהו, הוא אומר לו, מה קורה לך? הוא אומר, אני מדבר לעצמי. אז הוא אומר לו, הרב עונה לו, אומר לו, גם אני, מה השוני? גם אני לפעמים מדבר לעצמי, אין לך פה שום דבר, לך ליומך, הכל בסדר, אתה יכול לדבר עם עצמך מדי פעם. הולך עכשיו, חוזר חזרה לרבי, אחרי, הוא אמר לו, תשמע רבי, המצב שלי החמיר, הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, אני כבר, המצב החמיר, אני כבר לא מדבר לעצמי, אני מתייעץ עם עצמי. עונה לו הרבי, מה הבעיה? גם אני מתייעץ עם עצמי. עונה לו הקורדי, הבעיה היא, אתה מתייעץ עם רבי, אני מתייעץ עם קורדי. הבנתם את הרעיון? אז גם פה יש בדיחות, האם זה יצחיק, אז זה יצחיק, אני מקווה שצחקתם. אני בירכתי קודם, אבל אולי עבר זמן, צריך לברך מחדש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
סיפרתי את זה מול קהל, אלה נפלו מצחוק, פה אני לא רואה פה שנפלו לי מצחוק. אז בקיצור, אז אתה מבין איך אתה מתייעץ עם הרבי, כשאתה מתייעץ עם עצמך. בקיצור, אמן סלע. אז בקיצור, אנחנו פורים, בפורים אומרים מרבים בשמחה. תדעו, אומרים מרבים בשמחה. אתה צריך להיות שמח כל השנה. כל השנה, וגם יש חודש אחד שנקרא אב, שאומרים ממעטים בו בשמחה, כי פשוט יש כמה ימים של העצבות, אז זה פחות ימי שמחה. אז אנחנו צריכים להרבות בשמחה. והשמחה היא בזה שתחייך, בזה שתצחק. אני פותח לפעמים את הפיסטוק לאיזה כמה דקות, מקבל דיכאון, לא, אני חס וחלילה לא מקבל אף פעם דיכאון, אבל אני רק רואה את הכדרות. אנשים אומרים לך, פותחים לך כאילו אין להם מי לדבר, כמה עצוב לי, אני לא מוצא את עצמי. בנות כותבות לך, אני עם עצמי, אני לבדי, אני בבדידות, אתה רק רואה את זה, אתה אומר, למה את מכניסה או מכניס את עצמך לעצבות? מיוחד כל השנה, לא רק חודש אדר. מי מביא אותך לכתוב כאלה דיכאונות או כאלה דברים? זאת אומרת שאתה יכול ללכת לראות היום אנשים שהולכים למועדונים מסוימים ושומעים שם רק שירי כדרות עזבות, למה עזבתיני ולמה עזבתני. פשוט הם נהנים מהסבל של אותו זמר שעם התדרים שלו מרטיט להם את הדיכאונות. ובעצם שתדעו כל אלה שכל פעם שאתה מחדיר לעצמך עצבות או בכי או דיכאון, אתה יוצר לעצמך איזה סוג של מחלה. וכי למה? כי אחד הדברים שהשם שופט אותך, איך אתה מעיז כשאתה מספיק שקוראים לך או קוראים לך בת או בן ישראל, שאתם בניו של הקדוש ברוך הוא, איזה סיבה יש לך להיות עצוב? מי נתן לך רשות בכלל לחשוב שאתה בדיכאון? הדכדוך והתמורה המחשבתית הזאת שהעברת את בורא עולם לעבודה זרה של עצב, אומר, תדע לך, אני שופט אותך על זה, וכל הצרות שלך או שלך בחיים, זה בגלל העצבות שלך או שלך. אתם רוצים לקלוט רגע מה אני אומר פה? בוא נעשה את זה רגע בסדר. לוקח הקדוש ברוך הוא ושם את עם ישראל, מחלק אותו בין הר גריזים להר עיבל, ואומר להם, תראו, פה אני נותן לכם כללה, פה אני נותן לכם ברכה. אני מתחיל מתחיל בברכה ומביא לך את הברכות הכי טובות שיכול לקבל בן אנוש אי פעם בעולמו. ושמה אנשים שומעים את הברכות, קופץ, עולה לו הכל לשמחה פנימית. לא עוברת שעה, דקה, הוא שומע את הכללות, לא בא לו לחיות. אבל הוא אומר לך, רגע, אם לא תלכו במצוות, לא תלכו בדרכי, זאת אומרת, יש לך, זאת אומרת, מה אתה בכדרות? למה את לא תלך בדרכיו? תלכי ותלך בדרכיו. אמר לך לא לעשן, את לא מעשנת. אמר לך להניח, אמר לך להניח תפילין, אתה מניח תפילין. אין פה, אמרו לך לא ללכת ככה, אמרו לך ללכת צנוע, אמרו לך לא לשים מכנסיים, אמרו לך ככה, אמרו לך ככה. כל הדברים האלה צריכים לתת לך להבין שכל אלה קוראים לך הכללות והדברים הרעים קוראים רק בגלל דבר אחד. הוא אומר לך וחותם את זה. תקשיבו טוב ותהיו ממש בתוך הסיפור הזה, כי זה הסיפור של כולנו והוא קורה כרגע. הברכה והכללה יורדים מהשמיים כל רגע נתון. זאת אומרת, אתה צריך להיות באמצעות הרצון. הרצון שלך זה אותיות צינור. צינור זה גם אותיות נוצר. אתה יוצר את המציאות שלך מהרצון שלך. איפה אתה יוצר את זה? אתה עכשיו צינור, יש צינור של שפע וצינור של דיקי. איזה צינור, איזה רצון יש לך? רצון לשמחה, לשפע,
לך תמשוך מהצינור הזה, מהשני תתעלם, או תתעלמי מהצינור הזה של השפע, תיקח לעצמך את השמחה, כי עם השפע אתה שמח. כי אמרנו אותיות רצון, זאת הרצון שלך משפיע על הצינור ממנו אתה שואב, ואתה מחליט מה לשאוב, ומשם נוצרת או נוצר, זה אותה מוציאות, כל המציאות שלך או שלך. ולכן אין דבר העומד בפני הרצון. זאת אומרת, ההחלטה היא רק שלך או שלך, אם אתם רוצים לקחת מהרצון. ומה הוא אומר לך? אחרי שאתה שמעת את כל הכללות המבעילות האלה, הוא אומר לך, תדע, אתה בחרת. הרצון שלך זה זכות הבחירה, אמרנו, הכל צפוי והרשות נתונה. זאת אומרת, הכל צפוי בגורל שלך, במזל שלך, אבל יש רשות אחת לשנות גורל רע, וגם לשנות את הטוב לרע ואת הרע לטוב. זה מה שנקרא המתה של משה, שמתהפך לנחש וינוס מפניו. המתה זה מלשון לאטות. איפה אתה מתה את הרצון שלך? אם אתה רוצה מתה, שאיתו אתה שולט בעולם ובחייך, או שאתה מתה אותו לצד השלילי, והוא הופך לנחש וינוס מפניו. זאת אומרת, אתה מחליט בין איזה מצב הטיה, איזה רצון אתה רוצה להיות. מתה או נחש. אתה מחליט בין טוב לרע. אומר לך בספר ויקרא, ראה נתתי לפניך את הטוב ואת הרע. המלצה של הבורא, אני לא אומר לך מה לעשות, ממליץ. ובחרת בטוב, בחרת בחיים. בחרת ברע, בחרת במוות. עכשיו, זאת אומרת, מכיוון שיש לך את הרשות לשנות, הכל צפוי והרשות נתונה, יש לך רשות לנתב גם כללה, גם מצב ביש, גם מצב אחי, זאת אומרת, חרב חדה מונחת על צווארך, הגורל החליט ראה אמן לגזרתו עם טבעת המלך של בורא עולם, שהוא בעצם נוטל את הגושפנקה, שהעם יאבד חס וחלילה, מטף ונער ועד זקן, ומחר, מחר בערב, מתחיל י' ד' שבו משתנה הכל. בזכות מה? בזכות היכולת הבסיסית שלך לשנות באמצעות הרצון את השפע שיורד בצינור למה שנוצר בחייך או בחייך. ולכן הדברים האלה מבחינת הרעיון זה על כל דבר שאנחנו חווים בחיים. וכשהוא מביא את סוף הקללות, הוא אומר, אם אתה בסוף קיבלת את הקללות, למה הגיעו לך כל הבעיות והצרות האלה שאתה חווה, כולל מה שאנחנו חווים היום בעזה ובעוטף עזה ובכל מקום בארץ ישראל, בלי שאנחנו מרגישים, איבדנו את עצמנו לדעת. איבדנו את עצמנו לדעת את האמת, איבד מעצמנו את כוח הרצון לשנות, לפחות על פניו, ככה זה נראה, שבו בתוך השואה הזאת אנשים הולכים כצון לטבח. אנשים מסכימים עם כל מה שמשדר את התשקורת, עם כל אנטנה שצץ עליהם כל יום מול החלון, עם כל הזרקה וכל הפלצה של איזה חבר כנסת זה או אחר, או של איזה גוי זה או אחר, זאת אומרת שבו נותנים אנשים את חיי בניהם, בנותיהם, למולך, כשהם מפקירים אותם לאותו ממשל, אותו ראש ממשלה. הרי כתוב שבתקופה הזאת, אם אתם זוכרים את השיעורים הראשונים, שידורים הראשונים שהפצתי בהתחלה, בהתחלה מי שהיה שם, אבל אני זוכר, אתם אולי פחות, כי לא יודע אם יש פה אנשים ששמעו לפני כמה שנים, אז אחד הדברים שאני אמרתי, הם הדברים שאמרתי שאנחנו נמצאים בפורים כל השנה. אנחנו בעצם, הגזרה של פורים, הגזרה של אמן, כבר הולכת איתנו מעל 4 שנים, כשכולם היו עם מסכות,
וגם כרגע כולם עם מסכות, כי אף אחד, ברגע שאתה לא אמיתי, אז אתה עם מסכה. אתה משקר, את משקרת, אתם לא אמיתיים. כשאתה לא אמיתי, אתה עוטה מסכה. והקדוש ברוך הוא רק רצה להדגיש לך כמה שאתה לא אמיתי, אבל לא רק בפורים, אלא כל השנה כולה, זאת אומרת, הוא הדביק לאנשים מסוימים את המסכה שהם הולכים איתה אגב עד היום. זאת אומרת, המסכות האלה עזבו את כל הצרות שהן עושות, אבל מבחינת הסמליות, מסכות שמים בדרך כלל בחג אחד, ביום אחד, שנקרא פורים. עכשיו, הקטע הוא שהם באים ולוקחים את זה למקום של המסכה, ואמרנו שהמסכה היא בלשון המסכים, שאנחנו לוקחים, אנשים לוקחים את החדשות מתוך המסכים, ואז הם שמים את זה על הפנים שלהם בתור מסכה, והוא אומר לך, תראה, אלוהי מסכה לא תעשה לך. זאת אומרת, אתה לא יכול ללכת לאלוהים של המסכים, אתה לא יכול להתרשם מהתשקורת, אמרו לך, אומר, תראו, אני אתן לכם שלושה דברים שאנחנו נמצאים בהם כרגע, ופה אני אצא רגע ואני אגע בדברים חשובים. הראשון ככה, תשימו לב, ידוע לכל ילד עברי שבדימונה יש כור אטומי, וידוע ברשתות הביון, לפחות על פי, כפי בלשונם, על פי פרסומים זרים, או כל מיני, שבארץ ישראל מוחזקים פצצות שיכולות להשמיד, לא משנה באיזה צורה, ארצות שלמות. זאת אומרת, ישראל מוכרת בעולם כמעצמה גרעינית. נשאלת השאלה הראשונה, האם גם בזה שיקרו אותנו ובדימונה אין כלום? אחד, אין לך שום יכולת הרתעה? הרי יש אחד שעושה ניסויים גרעיניים וקוראים לו צפון קוריאה, וכל העולם חושש ממנו ולא מתעסק ממנו. הוא לא מתעסק איתו בכלל. כי למה? הוא אומר, תשמע, תיגעו בי, או מישהו יבוא להתערב לי פה בעם שלי. יש לי פה ארסנל של פצצות. יכול להשמיד לכם עכשיו חצי מהעולם. אז אף אחד לא נוגע בו כביכול. מי יתעסק? אז אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. או הראשונה, האם זה שקר? האם בדימונה אין כלום? ובעצם מכרו לנו פה אשליה ושקר. והשאלה השנייה, האם בדימונה יש מאות פצצות, לא יקרא לזה אטום, פצצות שיכולות לחסל ארצות או ערים שלמות? אם אכן הפרסומים נכונים, ובמשך ה-70 שנה האחרונות פותחו פצצות שיכולות להשמיד את לבנון בארבע דקות ואת חלק מאיראן, אז ממי לעזאזל אתה פוחד? למה פינו 200 אלף איש מהבתים? ולמה, אני שואל שאלה מאוד רצינית, ואם מישהו יכול לחתוך את הקטע הזה, שאני שואל פה את השאלות הרציניות, שיחתוך אותה. אז השאלה, אני חוזר עוד פעם. אם יש בדימונה, או בכל מקום אחר בארץ, פצצות שמסוגלות להשמיד ערים או ארצות, וידוע על פי פרסומים זרים, שישראל מחזיקה מאות פצצות. אז למה ראש הממשלה ושר הביטחון והראש המטה הכללי קיבלו שלשול ויבלות עצביות בעיניהם, ברגליהם ובידיהם? אם אתה הפקרת את העם שלך ושמת סוכני שבק עם חולצות כחולות וגרמת לעם שלם להיות
בדיקי מוחלט, וכל יום שעובר הורגים בנו ובכולנו, כי זה אפילו אם זה חייל שהוא רק קרוב רחוק שלך, הוא חלק מבשרך, וגם בקו הצבאי שלך, כמות הפצועים זה לא פצועים שאיבדו איזה שבר ברגל. זה פצועים שלא, הפצעים שלהם זה בלי ידיים, בלי רגליים, בלי איברים, שהם בעצם לא רק מתים מהלכים, גם כל הסביבה שלהם מתה מהלכת. כי האיש הבחור הנחמד הזה שאתמול החזיק תינוקת והרים אותה בידיים, ועכשיו אין לו ידיים להרים אותה, ואם הוא מת באדמה, זאת אומרת, אם תיקחו את סך הכל, אם הוא מילואים או סדיר, זה 10% מהכוח ההרתעה שיש לישראל כצבא. וזה קורה לך לא מארץ, לא, זה לא סוריה שיש לה שדה תעופה ויש לה מטוסים, זה עיר, עזה זה פאקינג עיר, זה סך הכל עיר מחורבנת ומסריחה. עיר כזאת יכלה לחסל פה 15,000 איש, שהפצועים זה מחוסלים, ועוד אלפים או מיליונים שאין להם שינה בלילה, אין מדיכאון, אין מעצבים, אין מפחד, אין מכל מה שהם עושים לך. כל הפיצוצים האלה והזקות והתדרים, ו-200,000 איש שיושבים באיזה חור בבית חרטת מלון, ואין להם חיים, ואין להם עבודה, ואין להם כסף, והם תלויים בממשל. תבינו פה דבר אחד, פה יש מלך שגזרותיו קשות כשל אמן. הביוב הזה וכל אלה שאיתו, אלו אנשים שהשם שם אותם למבחן מולנו. השאלה מה אתה עושה או מה את עושה בנקודת המבחן שאת עכשיו, אתה או את נמצאים בה. ונקודת המבחן הזאת היא אותו זמן של פורים שבו אתה חייב לעלות ולהבין מי אתה. איש יהודי היה בשושן, זאת אומרת איש אחד. זאת אומרת ואיתו הוא עושה מהפכה שלמה. ואתה צריך להיות האיש הזה וכל אחד, אבל אין אנשים. אתה קורא לאנשים בואו תצטרפו, בואו תתרמו, בואו תתנדבו, בואו תעשו. כמה אנשים מרימים זורקים לך ושלום על ישראל. זאת אומרת שאין אנשים. כולם השלימו עם הגזרה של המן מדף ועד זקן, כולם מוכנים למות. עובדה, שולחים חיילים בשר תותחים. לא עושים עם זה כלום. רואים איך הורגים אותם יום ולילה. כל הזמן פה יש הליקופטורים, מורידים לך כל יום. אתה אומר, הצבא מדלדל. באים ואומרים לך, תשמע, הם הכריזו פה על סדר עולמי חדש. אתה קונספירטור. הם רואים, הניידות נהיו שחורות, השוטרים שחורים משחור, הם רואים, צבא נכנס לבני ברק, הם רואים בן אדם שלא שם מסכה, שמים עליו שוטר 2.5 מטר, גובה כולו, תחמושת שחור משחור, שם את הברך על איזה חרדי מסכן, או זורק רימון על ילדה חרדית, יש לנו את התמונות עד הרגע. זאת אומרת, שכחתם את זה? הסדר החולני החדש נמצא פה. מי עושה אותו? שואב? שואבס? מי? מה, אין פה בורא עולם? מי שעושה את הכל זה הוא. ואם אתה לא מבין שאתה מתעסק במקלות, ואתה לא חוזר הביתה לאבא, ואת לא הולכת להיות צנועה שבצנועות, לא כועסת ולא כועס, לוקח על עצמך כמה שיותר מצוות, כמה שיותר נדבות, וכמה שיותר תרומות. אומרים לכם לתרום, כולכם קיבלתם שיתוק ושלשלת. חס וחלילה לא תוציאו 1,000 או 10,000 שקל, ואתם תגידו שאתם חיים מהחרטות ביטוח חרטומי. שקר מוחלט. ואני, תדעו לכם, אני לא כועס עליכם, אני פשוט אולי אומר את זה, כי אני אומר, איזה אנשים טיפשים. יש להם הזדמנות, הרי אם היינו מקימים מיידית, אפיק שידור, עם פרסום, היית מציל לפחות 100,000 איש, לפחות מיליון, כי המילים האלה שחיים עיקר מוציא מהפה בדוקות,
אני שליח של החלבן, שליח של בורא עולם ממש להציל אנשים, ואנחנו מצילים אנשים. וכל שקל שהייתם תורמים, הייתם מצילים עוד אנשים. כל הכסף הזה הולך להקים, להפיץ, להביא לאנשים ידיעה. וכולם שיתוק. אתה רואה, אתה נותן להם חשבון בנק, נותן להם כל מיני שמות, תתרמו. שום דבר, כמה אנשים בודדים, שכל בודד כזה שווה מיליון איש. גם בסחור, ואני יודע שזה אנשים שאין להם. זה לא איזה עשירים. נותנים סכומים, אופן יחסי, שאולי מקדמים אותנו רק לעשות את ההתחלה, שאני אומר שבמוזניים, שבין מה שבורא עולם מבקש מאיתנו לנסות אתכם, אומרים, תרומה, הרי עכשיו אנחנו עדיין בפרשת תרומה, זאת אומרת, תרומה זה תמורה. כל דבר שאתה תורם, הרי צדקה תציל ממוות. כל יום תקפיד או תקפידי לתת צדקה. ופה כתוב, שימו לב, זה המחר, כל הפושט יד נותנים לו. אני שנה פושט יד. פושט יד, ואתם עכשיו בי"ד נותנים לו. אני מבקש ממכם, דורש ממכם, מכריח אתכם, להצלתכם, למענכם, למען נשמתכם. מכיוון שבי"ד באדר, גם הקטן, כל הפושט יד נותנים לו. מה זה פושט יד, שתדעו? מה זה פושט יד? הפושט יד בסוד, זה י"ד באדר. יד י"ד. הפושט יד זה להביא את השכינה בשביל לקרב את בורא עולם אלינו. לכן נותנים לו. לכן כל הפושט יד בי"ד באדר נותנים לו. דבר נוסף, כתוב במצוות שזאת מצווה שכביכול לא שייכת. מהי המצווה שלא שייכת? נגיד, אתה אומר, נותנים מתנות לעניים, לא כתוב לעניים. תבדקו טוב את המגילה, תלכו קדימה ואחורה. מתנות לאביונים. אביון בכל המפרשים זה איש עשיר שירד מנכסיו. לא עניים, עניים אתה מחויב צדקה כל יום, כל פעם שאתה רואה עני, זה חלק מהחיים של כל יהודי. כי הצדקה מצילה אותך. צדקה מצילה ממוות. כל יום שאתה רואה מישהו, אתה חייב לתת לו. ואם זה מישהו, כמו שאנחנו עושים, לזכות את הרבים, להפיץ תורה, להקים אתר שידור, זה עלה המון כסף. ואנשים שולחים לך חי שקלים. לא שזה, אל תביישו, לא את עצמכם. זה אולי מה שאתם חושבים שיש לכם. כי יש כתוב שלושה אנשים, בפרשת תרומה יש לנו נחושת, יש לנו זהב, יש לנו כסף. זה שלושה סוגים של אישים ואנשים. שהנחושת זה אלה שכמו שאלה שולחים חי שקלים. כתוב יש שני סוגים של תורמים בתרומות. אחד, איש אשר ידבנו ליבו. והשני, הכריחו את כל העם, תקדימו שקלכם לשקליו. הרי מה עשה לך המלאק? ספר כיכרות של כסף לאחשוורוש. והכיכרות של כסף נתנו את הנשמה שלך ושלך, ושל הבן שלך ושל התינוקת והנכדה שלך, או הנכד שלך, נתנו את זה לזכר מחצית השקל. שתקדימו את השקלים שלנו לשקליו. וכל העניין של פורים בא להציל אותנו מאותה מסכה, מאותה אשליה הזאת של לחיות בשקר, של אותו מיסוך ומסכה. המיסוך זה לא במסכים שאתה רק נמצא בהם. המיסוך זה בשקרים הכי גדולים שאתה אחראי להם. כי אני אגיד לכם, אנשים מעלים פוסטים, מעלים סרטים, אומרים, תשמע, זה עשה ככה, השר ההוא אמר ככה, יש איזה שר אחד תומך בפלסטינים, יש אחד,
אבל תדעו לכם, אתם מאשימים את אלו ששמה במסר. לכו תנו לעצמכם סתירה אחת רצינית משמאל, סתירה אחרת מימין. תאשים את המראה. אתה בשתיקתך, אתה באימחאתך, אתה באימחיית המלאק, יצרת במו ידיך את המלאק הזה שעושה לך את מה שהוא עושה. אני רואה תמונה של אנשים מעלים, אנשים מסכנים סך הכל, אבל למה אתם שותקים? יש כזה דבר שנקרא צער בעלי חיים. מה צער בעלי חיים? אתה נכנס, רואה כלבים מתוקים בתוך כלובים, ואתה רואה יום המוות שלו. כאילו, אתה אדם קובע להרוג חיה שלא עשתה לך כלום, ואתה קורא לזה צער בעלי חיים? איזה מין שקר זה? אם אנחנו שותקים שהם מרשים לעצמם לעקר חתולים וחתולות, שזה נגד הבורא, ולהרוג כלבים ובעלי חיים, לגדל אותם, שתלה שיהיה רך או שור שיהיה רך, שמים אותו כל החיים שלו בכלוב, או שנותנים טונות של כימיה ואנטיביוטיקה לפרה שתהפוך למתה בשליש מחייה. אז מי פה האשם? הם? המיעוט? או אתה ששותק? תגידו אתם. אנחנו צריכים להאשים את עצמנו בשתיקה. אני לא שותק. אני רוצה ממכם שתיתנו לי כוחות על השתיקה שלכם. ואמרתי לכם, תכניסו את היד לכיס, ומחר תשלפו 10,000 שקל ותשלחו לחשבונות. מחר בבוקר, בו מחרתיים יום שישי, את כל המעשרות של כל השנה שלכם, ואת כל המתנות לאביונים, כי אם יש מישהו אחד בישראל שעונה למילה אביון, זה חיים עיקר. הוא לא מסכן. הוא אביון בגלל ששופטים עשקו אותו ולקחו לו את כל כספו. זאת אומרת, אם אתה רוצה לעשות את המצווה בעידור, תעביר לך עם עיקר אישית. ולא אכפת לך מה הוא יעשה עם הכסף. תדעו שכל אגורה שנתתם ותיתנו, ילכו להציל אתכם ואת אחיכם. לא יעזור כלום. אני, יש לי שליחות מבורא עולם. גם אם הייתי חושב לרגע, אני לא חושב לרגע, על לעשות משהו שהוא נגד מצפוני, זאת אומרת שהרי נועה דורש נעה מקיים, אנחנו חייבים כולם לקום, לפחות הכולם, זה אומרת, תקשיבו טוב, למה יש את פורים? ולמה עכשיו אנחנו נמצאים ב-י"ד פורים קטן, ועוד רגע י"ד פורים גדול? שתדעו, ואני אומר וחוזר, מבעיר ומזהיר. הם, הצד ההוא של השטן, שמגלמים אותו היום הממשל שלכם, והאם ריקה, שאתם שותקים להם, מיוחד לביוב שאצלכם, מיוחד לממשל ולצבא שאצלכם, ואתם שותקים ולא מוחים, וכל יום נהרגים חיילים, וכל יום נרצחים אנשים בבתי המחלות מזריקות, ובעלי חיים נשחטים על כלום, וכלבים וחתולים, ואנשים כמוני, ששופטים ארורים במנידת ישראל, תתחיל בדוד לאו, שימחה שמו ושם זכרו בפורים הזה, הוא ובדינו, וכל בתי הדין הרבניים האלה שהופכים נשים לילדים ממזרים, כל אלה ששופטים לפי המלכות הרשעה, כל אלו, יורם שקד ויורם דנציגר ושלמה לחיאני ונפתלי שילו וכל השופטות והשופטים, שכל אלה בקדוש ברוך הוא יעשה להפוך ויהפוך להם את החיים ואת הנשמה, תגידו אמן, כן יהי רצון, כי זאת שעת רצון במיוחד מחר, שתדעו שכל השופטים האלה הגיעו, תשמעו, אספר לכם סיפור שאתם חייבים לדעת. אנחנו הרי, אחד הדברים, אני לא הרמתי ידיים במלחמה שלי נגד מערכת המשפט. כל מערכת המשפט בישראל, משר המשפטים וכל שרי המשפטים שלפניו, עוזריהם, היועצת המשפטית לממשלה, הפרקליטות, המשטרה, כל אלה שהייתי איתם במגע. למעט שופט, או יותר נכון, רשם אחד, שאחד במשך
מעל 5,000 מכתבים, אלפי מכתבים, מעורכי דין, ממה שאתם לא רוצים. הכל מושחת מקצה לקצה. כולם מחפים, כולם פושים על פי החוקים שלהם. ותדעו שכתוב שחרב באה לעולם בגלל שלושה דברים. הראשון, עיוות הדין. מה שעשו לחיים עיקר, זה לא רק עיוות הדין, זה גם עינוי הדין, שפה החרב יורדת. חרב באה לעולם בשל עיוות ועינוי הדין. דבר שלישי, חרב באה לעולם בשביל אלו שמלמדים תורה שלא כהלכה. לכו לרבנות, לכו לכשרות של הרבנות, לכו לדיינים, לכו לכל מה ששס ואגודה ואגודל והחרטות שלהם, ותראו שזאת לא התורה. והיחידי שאולי מלמד פה תורה כהלכה, זה השליחות שאני עושה פה, שמביא לכם סודות מטובלים בשפה רגילה. אני לא לוקח לעצמי שום זכויות, אני יודע מה השליחות שלי, אני יודע בדיוק למה נשלחתי, אני יודע מה התפקיד שלי. כשמגיע אליך הביתה, מי שהיה מלאך צבאות כאן, מי שהוא גלגול של מרדכי היהודי, רבי חיים כהן, החלבן הקדוש, מגיע לפה לבית בגופו, לא, אני לא שיקור, לא חלמתי, לא מחזה, עומד בגופו, נוגע בי, אומר לי, חיים קום, לך תפרסם את כל מה שאתה יודע. זאת אומרת שאני עושה שליחות. מי שלא מאמין שילחץ עכשיו טק בשלט ויתופף לי מהחיים, מצידי שאני אשאר פה עם עצמי, אבל זאת האמת. ואם אתה ששומע את השיעור, או את שומע את השיעור, ואומר לך אני שליח, ואני אומר לך, תשמע, קח את המעשרות שלך, קח את התרומות שלך, קח את הצדקות שלך, תעביר אותם דחוף, כי אנחנו רוצים להציל את הצבא הזה, את החיילים, רוצים להציל אותם, צריך מיליון, 2 מיליון שקל. אבל אם אתם 1,000 איש וכל אחד שם 2,000 או 10,000, יש לנו את הכסף. אל תבזו את עצמכם, זה נקרא בין שלושת התורמים, תמיד תחשוב להיות הזהב, כי הזהב הוא כולו זהב. הלב שלו, זה לא משנה אם יש לו או אין לו. השני זה מתנדד, והנחש, הנחושת, הוא שייך לנחש, מתפתל. ואמרנו, מחצית השקל חובה על כולם לתת, למה פה לא תיתן, אכלת אותה. עליך, על התינוק שלך, על הילד שלך, אתה חייב לתת מחצית השקל. אבל איש כנדבת ליבו, למה אתה נותן? לבנות את המקדש, את המשכן. אתה יודעים מה זה המשכן? זאת השכינה. שהשכינה תשכון בתוכנו, אתה חייב לתת תרומה. אתה חייב ואת חייבת לתת צדקה. כי צדקה זה קודם כל צדקה מהטמטמת שלך. צדקה זה צדק A. כי הצדק, כשאומרים, ועשו משפט צדק, זה קודם כל, זה צדק A. A זה הבורא, צדק A, תעשו צדק איתו. כי הימים האלה לא יחזרו. לא יחזרו. תקשיבו טוב. מה שלא נתת היום, לא תוכל לתת יותר אף פעם. אין יותר שגרה. אין יותר, לא תחזרו לעולם לשום שגרה. לא תהיו בשגרה יותר, ומהרגע שהתחילה טרפת, היא הולכת ומעצימה. ובאדר ב', חכו, לתחילת אדר ב', אני לא מתנבא פה, אני אומר לכם, רק תחכו. כמו שאני תמיד אומר, הלוואי שהשם ערך אפיים ורב חסד, ויתן לך עוד שבוע. והמלחמות האלה יעברו לחול. ולא לפה. אני אומר ומזהיר את כל אלה שבחול, תעלו לארץ. האנטישמיות תגבר, הצרות יהיו שם קשות, תהיה מלחמה ביניהם, והיהודים יהיו הראשונים לאכול אותם. יוחאי, יוחאי, השם ישמור אותך ויברך אותך ויתן לך שלום. אלה שתורמים לבתי כנסת, שכמו שכתבת,
העיפו אותם בביתיים, לא שמו מסכה. ואלו שלא מבינים שלמה נותנים היום, למי נותנים היום. מיליונים מועברים על ידי אנשים לכלום עם שום דבר. אומרת לי אחת הצופות שהצלתי לה את חייה, והיא מודה שהצלתי לה את החיים. אמרת לי, אתה הצלת לה את החיים. אז אמרתי לה, למה את לא מעבירה תרומה? למה את לא מעבירה מעשרות? אומרת לי, אני נותנת לה בית כנסת. מה זה הדבר הזה? את יודעת שכתוב בפורים, אני אומר לכל אחד ואחת ששומע את זה, מתנות לאביונים. אביון זה לא אני. זה לא בית כנסת, זה לא שום דבר דומה, זה אביון, כתבו כל המפרשים, זה עשיר שירד מנכסיו. ירד, נגיד אחד כמוני, שגנבו לו סכומי עתק במאות מיליונים, זה אביון. לזה המצווה שלך בשמיים, כתבות, תזכור, הכי מעודרת שיכולת או יכולת לתת אי פעם בימי חייך בתקופה הזאת. לחיים עיקר, אביון, מה לעשות? לא מסכן. אבל בשביל להחזיר להם מלחמה שערה, לקבוב הזבוב הזה ולשופט עם הפוגלמן, עם ההסדר ההפך מחיות, שכל המאפיה הזאת והיורם דנציגר והשלמה לחיאני, מלחכי הפנקה וגונבי המיליארדים בצורה שיטתית, היום שלהם יגיע, ומי שילחם בהם זה רק אלו המושיעים העולים לשפוט בער ציון את ארסה. רק אלו, ואנחנו צריכים לשאוף לרגע הזה, כי ברגע שהרי כתוב שציון במשפט תיפדה, צריך לעשות משפט מראש הממשלה לכל השרים שלו ולכל היצורים, החיילים, לא החיילים המסכנים, מאלוף משנה ומעלה, כל אלה של קרן, כל הקרנות, קרן זה השם של השטן. אז תדעו שאלו הדברים, ולא אנחנו זועקים מדם הלב, אף אחד לא ביקש מכם מה שאתם לא יכולים לעשות, רצו להציל אתכם ברגע שתבינו. הוא אומר לך, כי נתת תרומה, קיבלת תמורה. אותם אותיות. אתה נתת צדקה לעצמך, ואל תספר לי עכשיו שאתה מקבל ביטוח לאומי, ואל תבוא להגיד לי שלום. מגיעים אנשים להר ציון, או נשים, לא תרמו, תרמו לפני שנתיים איזה כמה שקלים, זהו, הם לא תורמים יותר. למה? אין יותר מעשרות, הם לא חיים. למה אתם לא נותנים צדקה? אנשים שבאים אליך, באים, לא נותנים צדקות. איך זה יכול להיות? אז זאת אומרת שצריכים להבין, זאת אומרת, בדברים האלה, אתם מסתכלים את החיים שלכם, אתם לא מבינים. זה שאתה נותן לבית כנסת, ישפטו אותך, אגיד לך, למה אתה נותן לבית כנסת, אם זה יציל לך את החיים? הוא אומר לך שהוא שליח, אני שלחתי אותו. למה אתה לא? אני בא, הרי, למה באה הצדקה? למה? הוא אומר, איש אשר ידבנו ליבו. זאת אומרת, הנדבת הלב שלך באה בשביל להציל אותך, בשביל לבנות לעצמך, ולבורא עולם שישכון בתוכך. למה? למה הוא כותב? אחרי שהוא כותב, ועשו לי מקדש, ושכנתי איפה? במבנה? מתחת לעיריות תחש? שכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכך אם אתה מזמין את השכינה. וכל הפושטים יד, כל הפושט יד, שכדאי שיפשוט עכשיו את היד, לתת לו, כי אחר כך הוא יהיה פושט רגל. זה ההבדל. פושט רגל זה אחד שנמחק לו הכל. פושט יד זה אחד שרוצה להציל אותך, כי אומרים שהאני בא להציל את העשיר. הקדוש ברוך הוא יכול היה לייצר את כולם עשירים, אין לו בעיה. אבל הוא רצה לזכות את העשיר, וכל אחד מאיתנו הוא עשיר. זאת אומרת, עשיר זה אחד שיש לו את הבסיס הקיומי, הוא עשיר. יש לו בית, יש לו קורת גג, יש לו אוכל, הוא כבר עשיר. זאת אומרת, הוא בא להציל את העשיר. ולכן צריכים להיות סמוכים ובטוחים בבורא עולם. גם תשחרר, תפתח, אמרתי את זה כבר בשיעורים אחרים,
תזכור, אמרנו, קודם אמרנו אותיות רצון, צינור השפע. כשאתה בא וקיבלת עכשיו איזה ירושה, או קיבלת איזה מזכורת, או קיבלת איזשהו סכום, מה אתה עושה? כך עושה אני. אני בדעת, אין אני אלא בדעת. מה עושה? לוקח בוכתה, נגיד יש לו מיליון, קיבל ירושה עכשיו, קיבל איזה סכום, פנסיה, לא יודע מה, שם אותה ככה, סוגר, סוגר. מה הוא עושה? הקדוש ברוך הוא רוצה, אומר, תפתח את הכלי, תפתח, אני רוצה לתת לך עוד, עוד, תשחרר ותיתן ותקבל ותיתן ותקבל ותיתן. הבן אדם הדפוק סוגר, שם לעצמו, וכל השפע בורח לו. אתה מבין? את מבינה את זה? מה את מתקמצנת? על מה אתה מתקמצן? אתם יודעים שזה, אתם מבריחים לכם את השפע, השם יתחשבן איתכם. אתם יודעים, דבר נוסף, לא שאני אומר משהו שלא קשה להבין, אחד הדברים, כשאדם יבוא לאיזה סעודה, וישימו בפניו מיטב מאכלי הארץ, והוא יגיד, לא, אני לא נוגע בזה, חבל על זה, אני אקח הביתה, אני אשמור על זה, עד שירכיב, או אני אקח, או אני לא אוכל כי אני עושה דיאטה, או אני לא אוכל כי יעלה לי את הקולסטרול, יעלה לי את הסוכר. הרי הקדוש ברוך הוא בסוף 120 יביא לך את התמונה, יגיד לך, אני הבורא, רציתי לשמח אותך ושמתי לך סעודת מלאכים, אני הבורא שמתי לך סעודה, אני שמתי לך בוכתה של כסף, רציתי לשמח אותך, מה עשית עם האוכל? אמרת, אני בדיאטה, תשפט על זה. לא אכלת למרות שהריר עלה לך בזה, ואמרת, איזה טעים, אני אוהב את זה. לא אכלת, תשפט על זה. התחשבנו איתך ואיתך שלא אכלתם את השפע שהקדוש ברוך הוא שם לכם. בין אותו דבר עם הכסף. שם לך כסף, למה לא הסרת? למה לא נתת צדקות למי שביקש ממך? למה לא נתת מתנות לאביונים? למה הרערת אחרי רבך? לבוא לשמוע את השיעורים שלו, אתה בא, לשמוע את העזרות שלו, אתה בא, לשמוע להשכיל, אתה בא, ולא תוציא כסף לצדקה בשביל להציל עוד אחד כמוך? אין לך או מה לבוא לפה, ואני אומר לכם, שכל אחד כזה, ואני לא אומר את זה סתם, שבא לפה לשיעורים, ולא נותן, ולא משתתף, ינזק בנזק שהוא לא חלם עליו. כל מה שהוא היה יכול להסר ולא יסר, ייקחו לו את זה, לא עלינו בתרופות, לא עלינו בתאונות, לא עלינו, אתם תראו את זה, תחוו את זה. אני ראיתי את זה בחיים, ואני יודע את גודל השליחות, ואני יודע את גודל הזכות שיכולה לעמוד למי שקם ונותן לנו פה היום, אתה לא נותן לך, אתה נותן לעצמך. כי כמו שאתה בא לפה, לשמוע, ואתה רואה שהבן אדם מוציא את הנשמה, ומחרת הקופה ריקה, החשבון בנק, שולחים לך חי שקלים, או זה שני אנשים, נתנו כמה בשביל מחיה, כל אלה שנותנים מרוחב ידם, יש כאלה, בשבילי זה מיליארד, אבל זה מעט, זה כל כך מעט, זה יד וחצי לספור 10-20 איש. לא יכול להיות. לא ייתכן שרק 10 או 20 יהיו יישאו בנטל. לא יכול להיות. כל השאר זה אסור אפילו לי אסור להגיד להם שלום ברוך הוא, עד כדי כך. כי הם מקוללים. זאת אומרת, למה הם מקוללים? כי זה לא רק כפיות טובה. כי הקדוש ברוך הוא שונא הכי בעולם כפיות טובה, שתדעו, הכי בעולם כפיות טובה. אני יודע שאתם חושבים עכשיו שאני עושה את השיעור הזה, אני עושה את זה לא לבקש מאף אחד שום דבר, להציל לכם את החיים. כל המהות שלי, החיות שלי, אני קם בבוקר, אני חושב איך אני מציל עוד בן אדם, איך מגיעים שהשידור יעלה עוד, כמה עולה לי, אני כל היום יושב על טלפונים, מגיע מוטש, בלילה לא יכול לעשות שידורים, מה אני עושה כל הימים האלה? אני יושב על מאות טלפונים ביום, לחפש איך להוזיל, אני צריך ציוד לאולפן, הלכתי אתמול, נסעתי עד איזה קיבינימט לסחוב ארגז, לקלוט אותו ב-20% משוויו, שנוכל להוביל איתו פנסים. זאת אומרת, אתם צריכים להבין, וזה לא צריך להיות ככה, במצב הזה יש פה מלא כסף למלא אנשים. הקמצנות והקהילאיות הורגת אותם.
שלא יספרו לי סיפורים, ביטוח לאומי, כל אלה, הכל שקר ורמאות. יש מעטים שאין להם, ל-99% יש להם, כי לא תספרו סיפורים. לא, לי תספר כמה שאתה רוצה. איתו יש לך חשבון, לא איתי. ובזה אנחנו... זה בדיוק מה שהוא כתב, יפה מאוד, יפה מאוד, מה שאמר חיים. אמן, תזכור, הרי אומרים שמי שרוצה שיהיה לו פרנסה, וגם תלמד משהו מאמן. אנשים חוסכים לפנסיה, וזה שיא ההתגרות בבורא עולם. חוסכים ביטוח חיים או פנסיות. אני אגיד לכם למה זה שיא ההתגרות בבורא עולם. שיקום פה מישהו אחד פה, מכל מי שאני מכיר, מי שאתם מכירים, שיחתום לי כאן שמחר בבוקר הוא קם, שמחר בבוקר שהוא יוצא מהבית הוא גם חוזר. החייל שעכשיו דפקו בו RPG, המילואימניק וחבריו, או זה שנדרס עכשיו בכבישים אדומים, או זה שהוזרק וכל יום אתה רואה מודעות אבל, לפני שעה אכל, שתה, עסק, התקלח, הרגיש בסוף העולם, אחרי שעה הוא איננו. איננו. זאת אומרת, גם אתה עוד שעה, חס וחלילה, או כל אחד מאיתנו יכול להיות במצב של איננו. אתה יכול לחתום שאתה תחיה, אתה חוסך לפנסיה. זה השקר הכי גדול בעולם. אם היית חוסך באמת, קח זהב, פתיל של גרם, 10 גרם, שים בה קופסה, עוד תעשה מסחר, תגדיל את הכסף. מה אתה שם בכסף בפנסיה? אתה עבד עבדים של הבנקים שעושקים אותך, של הממשל שלוקח לך מיסים. למה אתה עובד קיבינימט? למה? בשביל להחזיק מערכת קלוקלת? העולם שלך או שלך יכול בהחלט לעבור מהפכה, לצאת מהמצרים, לצאת ממצרים של היום. אבל המוגבלות והקושי השיעבוד לא נותן לאנשים לצאת, שזה כשמגיע אליהם משה ואומר להם בוא נצא, הקדוש ברוך הוא איתנו, בוא נצא. רק 10%, 20%, אומרים מ-100 מיליון, אומרים מ-1,000 מיליון, אומרים מ-10 מיליון. זאת אומרת, 600 אלף איש, גברים, מתוך 10 מיליון יוצאים ממצרים. זאת אומרת, הכמות של חמושים שהיא חמישית, וכל השאר מתים במכת חושך. מתי מכת החושך? עכשיו. כל אלה שלא תורמים, כל אלה שלא מאמינים, אתם תמותו במכת חושך, כי אתם בחושך. אין מה לעשות. החושך הוא במחשבה, וחושך יחסה את כל העולם וערפי לאומים. אתם מבינים מה הולך פה? אתם חוסכים, חוסך לפנסיה, חוסך למחר בבוקר. מי אמר לך שתחיה? מי אמר לך שמחר תקום? אתה הולך מתגרה בבורא עולם? חוסך לפנסיה? מה יצא להגיד ליורם שקד הגנב הרשע, השופט בנפתלי שילה בתמה? מה יצא לכם? גנבתם שלמה לחיאני ראש עיר. הרי היה לך כבוד, היה לך הכל. למה הלכת גנבת את כבשת הרש? למה הלכתם גנבתם מבן אדם שלא עשה לכם כלום? רק בגלל שכיניתם ברכוש שלו? ומה יצא להם מזה כל האנשים האלה? אני שואל אתכם, אתם יודעים איזה, הרי בן אדם יוצא מהעולם, נגיד אספת מגדלים, קחו איזה אזריאלי, קחו איזה מיליארדר, היה לו הכל, אסף בניינים, זהב, מה אספת אספת? הגעת למטר על מטר, זרקו אותך כחתכת סמרטוט, לא לקחת איתך כלום. המגדלים שבנית, הזהב שאספת, הסדינים ממשי, אתה יכול לעשות איתם משהו?
מה אתה יכול לעשות איתם? הדבר היחידי בעולם שאדם יכול לקחת אותו איתו לעולם הבא, זה כתוב במשנה אצל אבותינו הקדושים, זה רק מצוות, רק צדקות, רק תרומות, רק מעשים טובים, רק גמילות חסדים. נתת למישהו שהיה צריך, תזכור את זה, מראים לך בשמיים. זה הדבר היחידי שיכול להציל אותך מגלגול, מגיהנום. תרבו בגמילות חסדים, תרבו בצדקות, תרבו ותהיו מה שהמהות שלך. איש יהודי היה בשושן. זאת אומרת, יהודי זה לא סתם שם, יהודי זה חיוב, יהודי זה, אם תיקח את המילה יהודי ותזיז את היוד של יהודה, יצא לך שם השם יוד כי וו כי. אז אתה מבין שאתה חלק אלוקה ממעל. אתה חייב להבין שהדברים האלה הם נושאים חוב. לא שלחו אותך, אתה רוצה לבנות בניינים, אתה רוצה לבנות הררי זהב, תבנה. קחו את יהודה הנשיא. אומרים הקדוש ברוך הוא לו, תשמע, מביאים כל מיני אנשים, אומרים, תשמע, יהודה הנשיא היה האיש הכי עשיר בעולם, בין עשירי עולם. כשהוא מגיע ל-120 שלו, רואים את הדיאלוג שלו, את הדו-שיח שלו עם בורא עולם. אומר לו, אתה ידעת שמכל המיליארדים והטריליארדים שנתת לי, לא נהניתי ככה. מסכימים איתו. יהודה הנשיא, שהוא רבי, שהוא רבי של כל עם ישראל, ועל פסיקותיו תלויה הגמרא כולה, התורה של, תורת המשנה ותורה שבעל פה. רבי קיבל את כל הכסף שבעולם, אתם יודעים למה שמו אותו שם? שכשיבוא הכי עשיר בעולם, ישאלו אותו, למה לא עשית צדקות וגמלת חסדים, ולמה לא תרמת לחיים, עיקר ששמעת לו, להציל עוד אנשים? הוא יגיד, הייתי עסוק. הייתי עסוק. אז יגידו לו, במה היית עסוק? אמר, נתת לי נכסים, הייתי בעל בית, הייתי צריך לנהל את הנכסים. ישר יביאו לו את יהודה הנשיא. אתה רואה את יהודה הנשיא? תראה כמה ספרים, כמה הגמרה על שמו. האיש הכי עשירי עולם, הוא יכל להיות עשיר עולם, ולדרוש תורה ולעשות רק חסדים, ורק גמילות חסדים יום ולילה. שתדעו, זה רבי. ואם יבוא אחד יגיד, אני חיה מביטוח לאומי, אני לא יכולתי לתרום, אני חיה מ-2,000 שקל ואני לא יכולה לאסר, יביא אולי את חנינה בן דוסה ובני משפחתו. האיש שיכול היה להחזיק את העולם כולו, אומר עליו ומעיד עליו הבורא. אני מחזיק את כל העולם, את הסינים, את העודים, את הצ'רקסים, את הטורקים, את הירדנים, את כל העולם אני מחזיק בשביל רבי חנינה. האיש הכי עני בעולם, שמהעוני שלו יכול היה להסר, כי הוא לא החסיר שום מצווה. זאת אומרת שאתם מבינים על מה מדוע, יביאו לו את האיש אחד שעוזב את העולם, ישימו לו את, הוא יגיד, הייתי עסוק, הייתי עשיר, יגידו לו, היה פה אחד יותר עשיר ממך, אתה לא התקרבת לאושר שלו. והוא כל היום רק איסר ונתן צדקות ולמד תורה. אז אתה לא יכולת? אכלת אותה. ואם תגיד, הייתי אני ביטוח לאומי וכל החרטות, הביאו לך את רבי חנינה בן דוסה. האיש הכי עני בעולם יכול היה לאסר. אתה לא יכול לאסר. אז אתה מפסיד את המשפט שלך מראש. קח איתך לעולם הבא חוכמה, בינה ודעת. כי אין אני אלא בדעת. תדע לך, יכול לבוא אחד עשיר, יש לו נכסים, יש לו זה. הוא אני, כי אין לו דעת. אם היה לו דעת, היה ישר משקיע במי שצריך להשקיע, או במה שצריך להשקיע.
תראו, אני רק רוצה, אז אמרנו שכל הפושט יד, אמרנו הפושט יד, נותנים לו, בשביל לקרב את השכינה, בפורים, ביום ד' הזה. תקפידו, ביום ד', יום ד', יום שיש, חמישי בערב, בשישי, לתת מתנות לאביונים, לתת כמו פורים ממש, לשמוח, לעשות סעודה. אני מזמין אתכם, מי שרוצה ויכול, שמואל הנביא, מחר בערב, בסביבות שעה שבע, עושים סעודה, עושים פורים קטן. בין בסביבות שש, שבע, שמונה, יכולים להגיע לרחבה שם, ואנחנו נהיה שם בעזרת השם. כי זה כמו פורים. עכשיו, התחלנו להגיד קודם דבר חשוב. אנחנו חיים, ואני רוצה לקרוא לכותרת הזאת, של ה... שאחד הדברים שצריכים ללמוד פה, שהעולם שסובב אותך זה עולם של שקר. ובעצם שאתה שותק פה ונותן לשקר הזה להמשיך, או שכל מה שאתה עושה, אתה תמלא טופס, טופס אותיות פוסט. כי חלק מהינדוס התודעה זה שאנשים ימלאו פוסטים, או יעשו אפילו סרטונים על עצמם, ויגידו שיש פה ככה וככה, ומרעילים את האוויר, והמטוסים מרססים, והוא יכול לזרוק איזה כללה פה, והוא לא עשה כלום. אני למשל כותב איזשהו טופס, מתוך רעיון, הפיסטוק מגביל אותו למקסימום 30 איש שיראו אותו. זאת אומרת, יש לי נגיד אלפים שצופים, אבל הוא לא ייתן להם לראות את זה. זאת אומרת, יש להם טכנולוגיה שמונעת שהם יראו את הדברים החשובים. אז את זה, נגיד זה צריך להילחם. למשל, אחד הדברים שצריכים לעשות עם הכסף שאתם מביאים, לעשות מלא אתרים, לעשות מלא קידומים, לשלם להם אפילו שיפרסמו את זה. ואז אתה מגיע לעוד בן אדם, ולעוד בן אדם יגיד, רגע, הוא צודק, מה שהוא אומר זה נכון. למה אנחנו לא זוכים לראות את זה? כשאני בא ואומר, אני רוצה להוביל אתכם לשקר הגדול, ובעצם כל הפורים הזה הוא זמן הגאולה, והוא זמן הגאולה כיפור, כי מה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת שתבינו, אתם, אנחנו, מחר בערב נמצאים בחזרה גנרלית, של מה שהיה בשושן, של מה שהיה בפרס, של מה שהקדוש ברוך הוא החליט לעצת אותו רשל, אותו אמן העמלקי, כי את העמלק, הרי מי יוצר את העמלק? לא הבורא. אתם יודעים מהו העמלק? העמלק הוא הספק. אם עכשיו בן אדם החליט, שמע את השיעור, אומר, מחר אני תורם 10,000 שקל, קם בבוקר התחרט. זה העמלק. הוא הפעיל את העמלק. למה הוא התחרט? כי הספק אכל אותו. אומר, רגע, אולי אני שם את הכסף במקום הלא נכון. אולי אני לא צריך לתת, אולי עדיף שאני אשמור אותו אצלי. זה המלאק. המלאק נמצא בתוכך. הוא מלשון מולק עם. הוא בולע את העם. הוא בא לקחת לך את היכולת האמונה השלמה שלך, שיש בורא לעולם, ושאתה מפקפק בו. היש, הרי מיד מגיע המלאק, שהם שואלים, היש בתוכנו השם עם עין? ויבוא המלאק. מיד בא המלאק. או שהגיעו לרפידים, הוא אומר, שמע, רוצים לשתות מים. והכל קשור לפורים. כי בפורים יורד הפור. הפור הוא הגורל. ומה שנקבע מששת ימי בראשית, כי כתוב אמן העץ. אנחנו שואלים, אמין העץ? ששואל הקדוש ברוך הוא, ברגע שערבבת את הטוב והרע, הכנסת את העמלק לתוך שיא הטוב שיש בעולם. והעמלק הזה נמצא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. העמלק זה משהו פנימי, זה משהו של ספק האם יש השם איתי או עין. אם אין לך אמונה שלמה בבורא עולם, אמונה מקצה לקצה, לא 90%, לא 99% ולא 99.9%. לא.
100%, 1,000%. אז תדעו לכם שהדברים האלה, במיוחד בעת הזו, כל הסימנים, כל רגע ורגע, אנחנו מתקדמים לחשבון סופי. לא צריך להיות נביא, לא צריך להיות חס וחלילה מחשב קיצים. אתה רואה לבד, אתם רואים לבד, שכל מה שהאמנתם בו בגד בכם. האמנתם בעולם הרפואה, בטיפת חלב, ברופא עם חלוק, עם סמל של נחש על הלב. האמנת והוא הפך להיות הרוצח הכי גדול בעולם. האמנת בראש ממשלה שמדבר אנגלית ומאפנט אותך וגנב לך את הארץ, בנה לך מנידה פלסטינית, הרג לך והורג לך את החיילים יחד עם כל ממשלתו. האמנת בלפיד שאיזה שדרן ארור, האמנת באורחי העיתונים ואורחי המסכים, האמנת בבתי המשפט, האמנת בצדיקי למד, כולם בגדו בך, כולם הראו לך, הקדוש ברוך הוא מראה לך דרכם, שכל מה שהאמנת בו תם ונשלם. אמרו לך שיש לך פצצות אטום בדימונה ואתה לא עושה איתם כלום, ואתה מפנה 200,000 איש מהבתים. השאלה נשאלת, האם גם פה רימו אתכם? יש לי תשובה. באיראן, בפרס, אמר לי פעם חיים כהן החלבן הקדוש, באחד השיחות האישיות, הוא אמר לי, תראה, הקדוש ברוך הוא מוריד בכל דבר שניים לעולם. את הצד הכי טוב שלו הוא מוריד פה בירושלים, בבית המקדש. ואת הצד של הסמך מם הוא מוריד במקום שנקרא פרס. לכן תמיד איראן או פרס, הכוח הגדול והרע נמצא שם. והכוח הטוב נמצא כאן. זה הקדוש ברוך הוא עושה, כי ככה הוא ברא את העולם זה לעומת זה. הצדדים שנמצאים בינם לבין עצמם, באותה מלחמת קיום, אם לא מהיום ובפורים, יש לך את המלך אחשוורוש, שהוא דווקא מולך בפרס ובכל העולם כולו, והוא יכול להשמיד את כל היהודים מטף ועד זקן ביום אחד. זאת אומרת, באותו רגע שאותה גזרה, הרי כתוב את דבר המלך, אין להשיב. זאת אומרת, אם כשכתוב המלך, זה בורא עולם, אז זאת אומרת, שבפורים נגזרה גזרה על כל עם ישראל. מה כתבו? מה אמרו? כתוב במגילה. כתוב ככה. הוא קודם כל הוא מוריד לו את הטבעת, אומר לו, תשמע, איך תעשה בהם כרצונך? מטף ועד זקן, מצידי, הוא לא לוקח על עצמו, הוא נותן הוראה, איך תעשה בטח שאתה רוצה. אבל הוא להסתבך עם היהודים, אותו אחשוורוש. ותבינו עכשיו למה אנחנו נאנשים. וזה קורה כרגע. מי שלא הבין את מהות פורים, בוא נדקדק בה. הקטגור בא ומראה ומעלה בפני בורא עולם, אותו אמן, שהוא המקטרג, שאמרנו זה אמן העץ, או האמן שירד במדבר, אומר ככה, מה הטענה שלו? מה הטענה הגדולה שבשבילה המלך, בורא עולם, מוכן להשמיד, להרוג, ביום אחד את כל העם שלו? מה הסיבה? הסיבה שאומר הקטגור, ישנו עם מפוזר ומפורד בין כל העמים, ואין שווה למלך להניחה. תקשיבו רגע, עוד פעם. תשימו לב מה קורה פה. מה הכתרוג של אמן? ישנו עם מפוזר ומפורד
בין כל העמים. זה העם הזה שלנו. בואו רגע, איך מוצאים פתרון? איך מצילים את הטענה הכי גדולה בעולם שהורגת עם שלם, שהוא בעצם העם הכי מובחר בעולם אמור להיות? איך יכול להיות? הטענה הוא מפוזר, הוא מפורט. מה הפתרון? ההפך. מה אומרת אסתר בשביל להציל את עם ישראל? לך כנוס את כל היהודים אשר בשושה, וצומו עליי 3 ימים. עליה, על אסתר, היא השכינה. השכינה מבקשת. אתה רוצה להינצל? את רוצה להינצל מהגזרה שכרגע קיימת? יש גזרה על השמדת עם ישראל כולו בחודש הזה שהולך להגיע. תתעוררו. אנחנו בעיצומה של שואה, יש פה מיליונים שמוזרקים, שברגע שאתה מעלה את התדר של ה-G5, כולם שוכבים מתים. כי אתה הפכת להיות משדר מקלט, אתה פשוט לא מבין את זה. או המוח מצומצם, בשנייה, בדקה הוא יכול להחבות עכשיו כמעט את רוב המנידה הזאת. אתם קולטים מה אני אמרתי? בדקה שהם מעלים את התדרים, אנשים נשרפים בתוך עצמם מהשלוש והחמש זרקיה שהכניסו לעצמם מיליונים מתים. אתם קולטים? תוסיפו לזה את המלחמה, אחרת את מלחמה של ה-200 טילים של השקר הגדול שבכוונים ושולחים לך את האלוף, העלוב הזה שאומר לצהל אין כוחות ולאלה, אבל הוא שכח שיש בורא עולם. לצהל מעולם לא היו כוחות. מה, אתם ניצחתם בשישה ימים? אתם באמת מאמינים שביום כיפור אתם ניצחתם? אתם באמת מאמינים שצדיקי למד, זה שהפקיר אתכם ושחט אתכם בסופו של דבר, מי שהציל אתכם זה בורא עולם, ואת כל מה שאני יודע, אתם גם יודעים, אבל אצלי הכוח קצת יותר משלכם, כי לי הקדוש ברוך הוא שולח את האנשים האמיתיים. כשהעליתי את ההוא עם החולצה הכחולה מהשבק, אחרי שאמרו שחיסלו אותו ולא חיסלו אותו, אמרו שזה פייק. למה זה הגיע למאות אלפי צופים? וזה הייתה אמת. השבק היה מעורב בחיסול של החיילים. מראש תכננת, מי זה השבק? מי זה המוסד? הרי זה סדום, אותיות מוסד זה סדום. זה מי ששמחתם עליהם. ואותו אלה שהרגו אתכם, השם הציל אותנו, גם הרגע הוא מציל אותנו. אנחנו רק לא מודעים לנס הגדול ולשמירה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא שומר עליך. אני חוזר רגע למי שנכנס עכשיו ולא שמע. אם בדימונה ישנם פצצות אטום, או פצצות איזה שתרצו, והפצצות האלו מסוגלים להשמיד את לבנון ואת איראן בשעה. מי יתעסק איתך? מי יאיים עליך בטילים? זאת אומרת, אחד, או שאין לך טילים ושיקרו אותך, שתיים, שמישהו ישתלט לך על הטילים האלה, שלוש, מי שישתלט על הטילים האלה, זה בעצם היה המלך שלך, שהוא היה סוכן של המלך הכי גדול בעולם. זה שאתם סוגדים לו, זה שאתם חושבים שיש לו ממשלה, מחר אתכם. לא רק הוא, כל אשר איתו, הימין והשמאל והבן גביר וראשי הצבא וראשי המוסד, כל אלה עשו יד אחת למכור את עם ישראל להשמדתו, מכיוון שזאת התכלית שלהם, וזה מה שנגזר בפורים, מנער וטף ועד זקן.
הגזרה הזאת קיימת, מבקשת אסתר פעמיים, פעמיים משתה. פעם ראשונה זה היה אז, פעם שנייה זה השבוע, מתחיל מחר ובאדר בית. אין יותר הזדמנויות. או שאתם הולכים, אנחנו הולכים להשמדה המונית. ישמע לכם מזעזע, קונספירציה, מה שאתם לא רוצים. האמת יותר חזקה ממני וממכם. לא מעניין אותי מה אתם חושבים. אל תירדו לי ואל תפחדו לי, כי מי שנתן צדקות, ומי שעלה להר ציון ונתן צדקות, ומי שבא והלך באש ובמים במשך כל השנים האלה, יש לו סיכוי לשרוד. מי שלא, בטוח שאין לו סיכוי. בטוח שאין. כי נתנו לו הזדמנות ועוד הזדמנות. אמרו לו תתרום, אמרו לו תעשר, אמרו לו תעשה, תציל. לא עשה כלום. שמע, ראה, לא עשה כלום. אין לו סיכוי. בכאב אני אומר לכם, מה נעשה? עכשיו, אז אתם רוצים להבין רגע מה קורה פה? אנחנו עומדים בזמן הזה, בימים האם פורים. בזמן הזה פורים. כל הפושט יד נותנים לו, תפשטו ידיים לבורא עולם, תחזרו בתשובה, תחשבו על אבא שבשמיים שכואב את ילדיו, תזכרו, הקטרוג זה מה שקורה כרגע, ישנו עם מפוזר ומפורד, אנשים, אתה אומר להם בואו תעלו להר ציון, 2,000 ישמעו אותך, הגיעו 1%, 2%, איפה 2,000? 2,000 ישמעו להם תתנו צדקה. איפה 2,000? זה מראה שכולם מפוזרים ומפורדים בין כל העמים. הוא נמצא עכשיו בטלנבולה הטורקית, היא נמצאת בערוץ האופנה, השלישי באינסטקלום, והרביעי בוואטסאפ, והחמישי, אף אחד לא חושב איך מצילים את עצמו, את משפחתו, ועוד בן או בת ישראל. עסוקים בחטופים כשמתים פה, על 200 חטופים הרגו פה 15,000 איש. אתם קולטים את השקר? אתם קולטים את הגניבת הדעת והנדסתה? עיר? עזה זה עיר, עזה זה לא ארץ. והיא עשתה לכם מה שלא עשו לכם, לא הסורים, לא האמריקאים ולא האיראנים, אתם כל כך מפחדים מהם. זאת אומרת שעיר אחת נידחת עשתה כאן קרקס, לא מהממשלה, מאיתנו, מכל אלה שמאמינים והולכים לבחור בפילוג. תדעו לכם שמי שהולך לבחור, אם יבחר ש"ס או אגודה, או כל מפלגה ציונית דתית אחרת, לראשות עיר או לראשות ממשלה או לממשלה, מרים יד בתורת ישראל ואין לו חלק יותר לעולם הבא, ראו וזהרתם. למה? מכיוון שהכנסת היא השקר הכי גדול בעולם, כי אם אמרנו שפיזור, פילוג ופירוד הוא זה שמביא את עם ישראל לשואה, לנער מטף ועד זקן ביום אחד, ושום דבר לא השתנה. במשך 75 ו-6 שנה ממחזרים את השקר ואף אחד לא קם ממתעורר. ישנו עם מפוזר ומפורד בכל העמים, ואין שווה למלך. אתם, גם אלה שצופים וגם אלה שמסביבנו, לא מצליחים להתאחד, להיות אחד בלב אחד. תראו לי כמה אנשים פנו לחיים ואמרו לו, תשמע, אנחנו מקשיבים לך שנים או חודשים, ואמרו, אנחנו איתך, אנחנו רוצים להתאחד, אנחנו רוצים להקים עכשיו כוח רוחני של להיות מושיעים. כמה אנשים כאלה פנו אליי, אתם יודעים?
אפשר לספור על יד, אולי. גם יד. מתוכם כל מיני אנשים שפרגנו ואמרו אתה מציל חיים ואתה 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 חרת ברת. אף אחד לא קו להתאחד. גם אלה ששמים ג'לביות ובאים עם גיטרות ושדרני תורה ומחזירים בתשובה ויש להם סקנים ויש להם כיפות ואנטנות ופיג'מות ומרצדסים וכל מיני רבנים למיניהם מעולם לא פנו לשליח השם. זאת אומרת, אין להם את הזכות להיות שם. בנוסף, אם הפתרון, לא אם, כאשר הפתרון, אתה קורא עכשיו, איך נפטרים מהצרה הזאת של הכתרוג של המן? לך כנוס את כל היהודים. איך כונסים את היהודים? מכנסים אותם, נכון? איך קוראים לכנסת שלנו? מלשון כינוס. עוד גנבו בהשאלה את כנסת ישראל שבה ישבו חברי סנהדרין שכל אחד מהם היה גבוה מעל גבוה. זאת אומרת שכל השרים ואלה שיושבים היום חברי כנסת עם הכיפות והסקנים עד הרצפה לא מגיעים למיליארדית האלפית של עפר רגליהם. ובטח שהשם כנסת ישראל, או מה שזה מייצג, כנס השורש, כף נון סמר, כנוס. מה הוא עושה לך? כוף נון סמר, כנסות. יש מרכז לגביית כנסות, המצאה. יש בתי משפח הזבל למשפחות. יש גונבי ילדים בשם החוק. מרימים יד בתורת ישראל ויש להם כיפות סגורות וכיפות שקופות ולפעמים גם כיסויי ראש. אלו כנס לך כנוס, כנס שמתקבצים הרבה אנשים ביחד, מיוחד ראשי העם, כי הדג מסריח מהראש. ואם הראש שלך מסריח, אז כל הגוף סובל, כל הגוף סובל. אז בעצם מה יש לנו כאן? זאת אומרת, כנסת, ראשי השורש כנס, ומה יש בביטן, בג'ורה הזאת שיושבים שם? פי רש דלת. זאת אומרת, השקר הכי גדול בעולם, זה שיש פה כנס, כנסת, ובתוכה יש פירוד ופירוז ופילוג. זה דור הפלגה שעובד ומשקר אותך. קורא לעצמו כנס, ואתה רץ עכשיו בוחר בשס, בוחר במס, בוחר בחס, בוחר בשקר אחר שרץ לתוך פילוג. למה הוא רץ לפילוג? שאל את הדתיים, למה אתם רצים? אומרים לו, מה זאת אומרת? תקבל תקציבים, יש לנו עמותות, אנחנו צריכים ללמד תורה. וואלה, אתם אמיתיים? אתם הולכים לקבל תקציבים? אז רגע, בוא נשאל, מי נותן את התקציבים? הממשלה החילונית. מה אמרו חז"ל על הממשל? או על בעלי המאה, הרי הם בעלי הדעה. אז ככה מצאת שהקימו בתי דין רבניים, ששם הקדוש ברוך הוא נמצא ליד הדיין, וכל רגע הוא שומע את הדיין, הרי מקבל דיין 150 אלף שקל לחודש משכורת מהמיסים שלי ושלך. והדיין שמקבל את המיסים, את הכסף הזה, למי שנותן לו 150 אלף שקל בחודש, ברכב ולשכה וכבוד, והוא לובש פרק, ויש לו, הוא דיין, וכולם לוחצים לו את התוכס, ומשקים לו את היד, וכולם שם, הוא זה דיין, עם פרק וכובע הפונפונים. אלה כולם שוחטי ילדים ועושי משפחות. כל אלה ערב רב מעורבב, שקרן ורמאי, שבעצם היותו, ואני מעיד ממקור ראשון,
השחיתות, אני יכול להביא לכם, יש אחד, יצחק מרווה, ישראל שחור, דוד לאו, שלמה שפיר, שמות, אשכנזים, גם כולם שם מקבלים מזכורת, והם מעבדים את התורה כולה. כשמעבדים את התורה ולא מלמדים אותה כהלכה, או, לא, או יש בו עיוות ועינוי הדין, אז תדעו לכם שאני עד ראשי בקטגוריה של מעלה. אומר יונה הנביא, כשהספינה הולכת לטבוע, בא אליו הקברניט, רב החובל, אומר לו יונה הנביא, בשבילי כל השער הגדול הזה, כל השערה, כל המלחמה, בגלל בן אדם אחד, נביא, השם, שלא עשה את מה שהשם אמר לו. אני מביא את זה בהמשלה. אני עושה את מה שהשם ביקש ממני. אני גם נלחם את מלחמתם של אלפים שהתאבדו באותו מצב שלי, מאלפים שמתו מצער, מאלפים שבשיטתיות במשך שנים, כל מערכת המשפט גומרת להם את החיים. לאט לאט, בדרך כלל ברגע. עצם ההישרדות שלי היא פלא עליון. הם היו פתוחים שכבר מזמן חוסלתי. רק בניסי ניסים ובעוצמתו של בורא עולם הצלחתי להישאר עד הרגע הזה. וזה מראה לכם את כוח השליחות. עכשיו, אנחנו צריכים להבין, בתוך מה שאנחנו חווים, בתוך החושך והאפלה הזאת, יש אור גדול, זה האור של פורים. וכל ההצלה של עם ישראל זה בכינוס שלנו. זאת אומרת, להבין שלא בוחרים פה יותר, ולהבין שפה נפל הפור. לשבט ולחסד, הפורים הבא עלינו לטובה יחליט. תדעו, אם לא יקרה ולא תבוא גאולה עד פורים או סימני גאולה רציניים של הגוג וגוג שמתעצם, הלך על כולנו. הגטאות כבר פה. הלך על כולנו, לא יעזור לצדיק ולא יעזור לרשע. ההזדמנות היחידה של כולנו להינצל זה כרגע. מה שתעשו עכשיו, עד סוף הפורים הזה, האמיתי. ומפה, השם ירחם על כולנו. הזכרו, הפתרון לעם המפוזר והמפורד זה כינוס. כשהשם רואה את בניו מכונסים, כאיש אחד בלב אחד, זאת אומרת, זה לא רק את החיילים שהם אחד עם השני, כי גם שם יש סדקים, גם שם שולחים אותם למות, גם שם המסכנים האלה לא מבינים את מה שקורה, וכשמתחילים להבין, זה כבר מתחיל להיות קצת מאוחר. אז אנחנו, בעזרת השם, אני אומר עוד פעם, מחר, פורים קטן, מחר בערב, ליל שישי, מי שיכול לעלות איתנו לשמואל הנביא, יבורך. מי שהבין את המסר מהשיעור הזה, שיפנים אותו, ויזיז אותו ויעשה איתו משהו. יש לנו תקופה קצרה לעבודה. וחייבים הרבה מאוד השתדלות שלכם, הרבה מאוד תרומות. שהשם יברך את מי שעושה ומי שבאמת נתן או נתנה, ויש כאלה. בין כל החושך, אתם נקודת האור, כל התרומות והתורמים, כי יש יותר תרומות מתורמים. זה האנשים הצדקניות שמביאות את הגאולה. אני אומר לכם, אתם מקשיבות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם פי אלף אלפים, פי אלף אלפים, בעולם הזה ובעולם הבא. תהיו בטוחות ובטוחים, כל מי שתרם ומי שתרם. אלו אנשי הזהב. איתם הקדוש ברוך הוא עושה את המקדש שלו. וכל אלה שלא, שהיה להם הזדמנות ולא עשו, השם ירחם ויציל
וייתן מזור לכל אלו. אני אומר את הכל, חלילה שלא תבינו באיזשהו טרוניה. אני אומר את הכל באהבה, בשביל לחזק, להעיר באלף ולהעיר בעין את הקבוצות של נכשלים. כי בימים האלה, בזמן הזה, מחנוכה לפורים, יפול הפור. ואין יותר שגרה. מי שחושב לרגע שהוא יחזור לאיזו שגרה, זה הכל דמדומים סופיים לפני מה שחס וחלילה הולך לקרות כאן. הדבר היחידי שיכול להציל אותנו ואולי את שארית העולם, זה רק כינוס, רק הביחד, רק אהבה, רק שנהיה מאוחדים. אין לך פתרון אחר. משם זה מתחיל, משם זה נגמר. השם ישמור על כולכם. שוב אני מזכיר, פורים קטן, מחר תעשו לעצמכם משתה, ותעשו, ותיתנו מתנות לאביונים, כל מה שעושים פורים, תעשו מחר, כי זה פורים קטן. ובעזרת השם, השם יברך את כולכם, יצליח דרככם, תהיה לכם שמחה והצלחה ושמירה מיוחדת בזמן הזה ובימים האלה. ברכה והצלחה, השם יברך את כולם, ולא לפחד משום דבר בעולם. מי שהולך ישר ומחזיק יד ביד את בורא עולם, חסד יסובבנו, אין לכם ממה לפחד. כשאתה נותן, נותנים לך. לאן שרוצה אדם ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה גאולה, יוליך אותך לגאולה. אתה רוצה חסדים, יוליך אותך, וככה ההפך. השם ישמור את כולכם, אמן ואמן. ברכה והצלחה וכל הישועות. לילה טוב לכולם.